תודה רבה שאתם מארחים פה את המפגש הנפשמות המדהים פה, שכל פעם מגיע איזה מיקס אחר, כל פעם מגיעים מכל מיני כיוונים. תודה לכל מי שהגיע. והיום, לקראת פסח, אנחנו נדבר על, בעצם, בספר של הסיפור יש שער שנקרא יציאת מצרים שבנפש. ואנחנו נקרא קטעים מתוך ליקוטי מוהר"ן, ליקוטי הלכות. זה מדהים שבליקוטי מוהר"ן ובליקוטי הלכות יש המון המון דברים שדברים על פסח. ורבי נתן כותב, אני אקריא לכם את זה רגע. נתחיל אולי בקטע הראשון, אני אקח דפי מקורות כמוכם, שיהיה לי... זה שלך? כן. אז רגע, הנה, יש לי פה. יש לי. אז מישהו רוצה לקרוא את הפסקה הראשונה? עמוד 105? כן. מלא רחמים, זכנו לצאת מגלות מצרים ומכל הגלויות של הנפש והגוף, אשר כולם מכונים בשם, בשם גלות מצרים. אז מה, אתה יכול, אבל טוב, תקרא, שיהיה פתיחה כזה. סיפור יציאת מצרים הוא סיפורו המכונן של עם ישראל. סיפור שיש בו רבדים ועומקים רבים. ננסה לגעת בו מהזווית של יציאת מצרים שבנפש. הצדיק, משה רבנו, הוא מי שהוציא אותנו ממצרים. כתוב בספרים שגלות מצרים הייתה גלות הדעת, ומשה רבנו היה בחינת דעת. גלה עמים מבלי דעת, ישעיהו ראי יפילה. עיקר הגלות היא השכחה, חסרון הדעת. הכניסה לסיפור אפל וחשש שאומר שאין כאן טוב או תקווה חליל. אז מה זה מאיר לך? כן? עכשיו דיברנו עם... עכשיו הייתי אצל בחברותה עם אברהם, לא יודע שאתם מכירים. דיברנו על זה בדיוק דיבר. שמה? שעיקר הגלות, הוא נותן איזה דוגמה שם שאומרים שכרפס אוכלים כנגד סמך ופרך. סמך רבבות שעבדו בפרך, אבל הלוויים לא עבדו בפרך. הם לא היו חלק מהעם והם לא עבדו בפרך. אז איך אפשר לומר שכל העם עבד בפרך? אי אפשר לומר את זה בגשמי. אבל הגלות של הנפש, או עבודת הפרך של הנפש, שהיא ההימצאות בגלות, זה כולם עבדו בפרך. אז אנחנו רואים פה שעיקר, יפה מאוד. זה ככה מסתדר עם החשבון. זה כל כך סבא שערבי משהו. מה עוד? מה אתם עוד מבינים מזה? עוד פעם, רבי נתן אומר כאן, מלא רחמים, כן, זה ליקוטי תפילות, הוא מתפלל, מלא רחמים זכנו לצאת מגלות מצרים ומכל הגלויות של הנפש והגוף, אשר כולם מכונים בשם גלות מצרים. במקום אחר, אומר רבי נתן, עיקר הגלות היא גלות הנפש. עיקר הגלות היא דווקא בנפש שלנו. מה זה אומר? מה... כן. אני כאילו... מה שכאילו זה מתחבר לי ככה, זה כאילו... כשאתה לא נמצא במקום האמיתי שלך, כמו למשל החטופים, או כמו למשל פצועים עכשיו, שלא נמצאים בבית שלהם, הם כאילו בגלות. הם מחכים להגיע למקום שהם בעצם הגיעו לגאולה. כן. וכל אחד, כאילו ניקח את זה, זה כאילו בקיצוני יותר. ואם בעצם אנחנו מסתכלים על כל אחד, אז כשהוא בורח, הוא לא נמצא במקום ה... אני לא אגיד הנפש הטבעית, כי הנפש הטבעית זה המקום הפחות טוב. כשהוא פחות בנפש האלוקית שלו, אז הוא כאילו נמצא בגלות. אוקיי, אחלה. עוד רעיונות? מה זה עיקר הגלות בנפש? מה זה אומר לנו? אנחנו מנסים בלימוד לראות איך זה קשור אלינו. אפשר ללמוד. אפשר אחר כך לצטט את הדברים, אפשר כאילו לוצאים איזה רעיונות יפים, אבל העיקר הלימוד זה לראות איפה זה פוגש אותי, איפה זה קשור אליי בחיים, איך זה מאיר לי בחיים, איך התורה זה משון הוראה שאמורה להועיל לנו בתוך החיים שלנו, לא בתור איזשהו רעיון, כי מה שהרבה פעמים קורה עם וורטי ועם רעיונות זה שהם מאוד יפים, ובן אדם יכול אפילו ללכת למכור את זה לעוד מישהו אחר כך, הוא כאילו שמע איזשהו רעיון יפה, הוא הולך בסעודת שבת, הוא הולך בחג, לא משנה מה, אומר את הדבר הזה, אנשים מוחאים לו כפיים, או שמחייכים אליו, אומר, הנה יופי, זה עבד. אתם מכירים על ה... היה איזה דרשן אחד,
לא דרשה, נזרע אחד שהגיע לאיזה יישוב, לאיזה כפר קטן, והוא אמר שם דרשה. ובסוף הדרשה כולם בחו לו כפיים וסמכו והוא התחיל לבכות. אז בא אליו, אתה מכיר את זה? אז בא אליו איזה דרשן אחד שהיה ככה דרשן מקצועי. ואמר לו, הרב, מה, היה ממש יפה הדרשה שלך, זה היה ממש, הכל התחלק טוב כזה, הכל התחבר, כל החלקים של הדרשה, הכל ממש החליק יופי. ואז הרב הזה התחיל לבכות עוד יותר. אז הוא אומר לו, הרב, למה אתה בוכה? אני אומר לך, אני דרשן מקצועי. אני יודע שמה שאמרת זה ממש עובד טוב, תראה. אז הוא אמר לו, הכל החליק טוב, הכל זה, אז הוא אומר, תשמע, אני, כשאני מדבר, זה כמו גרזן שהוא פוגע בעץ. עכשיו, אתה אומר לי שהוא החליק טוב, וכולם כאילו שמעו את זה וסמכו, אז אמרו, הוא אומר, אני התכוונתי שהדברים יכנסו לתוך הלב, שיקרה איזה משהו, לא שזה יחליק מסביב. אז המטרה היא, לפחות שלי, כן, כל אחד והמטרות שלו, אנחנו לא... כל אחד והמטרות, המטרה שלי זה לנסות לראות איך אנחנו יכולים בכל דבר בתוך הטקסט, למצוא את החיבור שלנו, כדי שזה יוכל לשנות לנו את החיים באמת. שזה, יש איזה משהו מדהים בחגים וברגלים, שהוא גם החלק הטוב שלהם, וגם דבר שצריך מאוד להיזהר ממנו. והדבר הטוב שקורה, זה שזה רגל, זה מלשון הרגל גם. כשאנחנו רגילים, יש פסח, ויש חנוכה, ויש, זה לא רגל, אבל זה מועד בשנה, ויש פורים, ויש כל מיני זמנים מסוימים. ומצד אחד זה דבר נפלא. מגיע השנה, יש התחדשות, מגיע פסח עוד מעט, אתם חייכם בית חדש, יש בזה המון, זה מו, חושבים כבר על הסדר, על האוכל, על הזה, על החברים שיהיו, המשפחה שיהיה, או לבד, כל אחד לפי הבחירות שלו. ובתוך זה לפעמים שוכחים את ההתחדשות שאומרת, זה לא סתם. כן, מה הכוונה זה לא סתם? זה אמור לפעול עם משהו בנפש. יכול להיות שזה לא יפעל, יכול להיות שכן, יכול להיות שאני, דרך אגב, הרבה פעמים פועלים לנו דברים בנפש, ואנחנו לא מודעים אליהם באותו רגע. כן, הרבה פעמים קורה לבנה משהו, משפיע עליו משהו בנפש, והוא לא מרגיש את זה. זה גם בסדר, זה גם חלק מה... אבל לפחות בכוונה, הנה מגיע פסח, איך עכשיו הפסח הזה הולך להיות אחרת לגמרי? איך הפסח הזה עכשיו, איך אני יוצא מהגלות? אני רוצה לצאת מהגלות. אז יש כזה את המקום שמפסה את זה, אני יוצא מהגלות בפסח הזה, ואדם כבר, יש סיפור על מי זה היה? הסבא מלוורדון, אני חושב, שהוא היה בעיני מאוד מאוד של אמת. מידת האמת הייתה מאוד חזקה אצלו. אז יום אחד הוא הגיע לאיזה פונדק, והיה שם איזה עשיר אחד שהתחיל לבית על הישיבה. שווה לבוא לישיבה, לא שווה לבוא לישיבה, מה הקטע של הישיבה? התחיל לבית על אמת, התחיל לזה. בשלב מסוים, העשיר הזה קרא לעגלון שלו, לחש לו משהו באוזן, והעגלון יצא. והיה סבא מלוורדוק דפק על השולחן, ואמר, אין לי מה לדבר איתך יותר, ובא לצאת מהפונדק. אז הוא אמר לו, שנייה, רגע, מה קרה לך? דיברנו, אתה הסברת על הישיבה, אני הסברתי לך על לא יודע מה, על הזה של ההשכלה שאני מתעסק בו, וכאילו, והקשבתי לך, ועניתי לך, ודנו בדברים, ופתאום אתה יוצא באמצע, ומה קרה? אז הוא אמר לו, אני יוצא באמצע, באמצע של מה שאתה קורא לו אמצע, כי אתה לא בן אדם אמיתי. אז הוא אומר, למה אתה אומר שאני לא בן אדם אמיתי? מה, התווכחנו, ואני הסברתי לך את הצד שלי, אז הוא אומר, אם אתה בן אדם אמיתי, אז לא היית אומר לעגלון שלך, נראה לי שעוד חצי שעה הולכים. היית נשאר לברר איתי את הדברים עד הסוף, או שאני הייתי צודק, והיית בא איתי לישיבה, או שאתה היית צודק, ואז או שהייתי בא איתך או שלא, זה כבר עוד שאלה, אבל אם אתה כבר אומר לו בהתחלה, באמצע השיחה שלנו, זה עוד, נראה לי עוד 20 דקות, כן? אז עוד פעם, זה דבר מאוד מאוד טבעי ומאוד מאוד נורמלי, ואדם הולך להיפגש, נגיד, אדם הולך לטיפול, זה לא מצפה לפתור את כל הבעיה שלו בשעה הקרובה, ואם זה לא יקרה בשעה, אז הוא יושב עם המטפל שעתיים, ואם לא שעתיים, עד הבוקר. רוב האנשים, זה לא ככה. מה? בדרך כלל אומר לו, יופי, עוד 5 דקות, בוא נתחיל לסכם את הדברים. אז זה מנהגו של עולם, זה גם נכון. אנחנו כל הזמן צריכים להחזיק בידיים שלנו שני קצוות הפוכים. צד אחד אומר, יש זמנים, יש מסגרת, יש התקדמות איטית, אני מבין שאני חי בתוך תהליך. זה צד אחד. והצד השני צריך להיות צד שאומר, אני עכשיו הולך עם זה עד הסוף, אני עכשיו חי את זה עד הסוף, אני עכשיו באמת רוצה להשתנות, אני באמת רוצה קשר עם הקדוש ברוך הוא, אני רוצה באמת קשר עם הנשמה שלי, אני רוצה באמת שהכל ישתנה לטובה. אני רוצה באמת שהחטופים יחזרו, אני רוצה שבאמת ננצח את המלחמה. לא בקטע כזה של, בסדר, אתה יודע, יש כאילו, היד השנייה אומרת, יש מגבלות, וצריך את זה. כי באדם שחי רק עם הבערה הזאת, הוא גם יישרף מזה. הוא לא יכול לחיות ככה. אבל באדם שהוא חי רק עם
רק עם ההבנה שככה המצב ואין מה לעשות. אני זוכר שבהתחלה היה עם החטופים, אני לא רוצה להיכנס לפוליטיקה, אני לא מתעניין בפוליטיקה בעיקרון, סתם שתדעו, אבל אני כאילו, כשזה מהיר את דברים שהם קשורים... מה? זה גם פוליטיקה. כן? אז אני כן מתעניין בפוליטיקה, שאלה פוליטיקה. לא, אני גם לא נגד פוליטיקה, לא משנה, אבל... הסתבכת לגמרי. קיצור, טוב, אין לי... לא, מה שרציתי להגיד זה משהו שאני בהתחלה כאילו תמהתי, איך אומרים את זה? תמהתי. היה לי תמיהה, הייתה מישהי, אני אפילו לא יודע מי זאתי, אל תסבירו לי מי זאתי שאני לא יודע, אבל בדרך, לא יודעת, אולי זה היה בדרך לפה, מה שאני לא זוכר מתי זה היה, בדרך לתל אביב אני חושב, הדלקתי את הרדיו ושמעתי כמה שניות, אל תגידו לי מי זאת, או מי, כן, מישהי שקשורה לאיזשהו חטוף או חטופה, אני לא יודע למי, והיא צעקה שעכשיו צריך להחזיר אותם. יכול להיות שזה קרה אחר כך עוד הרבה, אבל באותו, זה היה פעם ראשונה, אני חושב שזה היה, זה היה כאילו ממש בהתחלה, זה היה איזה חודש אחרי, שבועיים אחרי. ואני כאילו שומע את זה ואומר, מה זאת אומרת עכשיו, אבל מה, הם לא רוצים, צהל עכשיו נכנס, כאילו, בשביל זה נכנסים לזה, מה, כולם רוצים להחזיר עכשיו, לא, ועכשיו, ואמרתי, וחוץ מזה, איך אפשר עכשיו? זה מזכיר כמו תפילה, כאילו, זה באמת, כל פעם שאני שומע את זה, אני שומע את אנשים שמפללים, עכשיו את הגאולה, כאילו, נכון, זה ההתכווננות הזאת. כן, אז זה משהו שהוא לא הגיוני. לא הגיוני, זה לא משהו לא אמיתי דרך אגב, כן? צריך להפריד בין הדברים. אבל יש משהו שצריך כל הזמן לזכור, בקיצור צריך כל הזמן לזכור את שני הצדדים האלה. את הצד הזה שאומר, אני מבין שאני בתהליך, אני מבין שהשנה אני אזכה בפסח למה שאני אזכה, וזכיתי בפסח שעבר למה שזכיתי. וזה טוב מאוד. ומצד שני, וזה הדרגה, וזה מדיד, וזה... ומצד שני, את המקום שאומר, שלום, המקום שאומר, זהו, זה הפסח האחרון, זה הגאולה, זה עכשיו קורה, אני לגמרי פה, אני רוצה להשתנות לגמרי. גם בפסח שעכשיו מגיע, וגם בכל דבר, גם בזוגיות, גם ב... והרבה פעמים מה שקורה זה, שבאדם עובר תהליך מסוים, יש כזה דבר ASMR, אתה יודע מה זה? כן. חשבתי שהתחלתי לעשות את המצלמה. אז יש הרבה דברים שזה קורה לנו בחיים, זה קורה הרבה בטיפול, בזוגיות, בעבודה, זה קורה בהרבה מקומות, בסטארט-אפים, יש כאילו איזושהי עבודה סיזיפית הזאת, שבה היום מתקדם, ואז לפעמים נופל אחורה, ומתקדם עוד פעם, ואז פתאום משהו נפתח. והדבר הזה שנפתח, הוא לא דבר שנפתח רק בגלל מה שקרה באותו רגע, אלא הוא חלק מתהליך, אבל הוא גם נפתח וקרה, כי הבן אדם היה לגמרי במקום הזה, הוא לא היה כזה בקדש, טוב, בוא נראה מה יהיה בפסח. אז בסדר, זה כאילו מהקדמה כזאת של להבין, שאנחנו צריכים כל הזמן להחזיק את שני הקיצוניות האלה, שני הצדדים הקיצוניים האלה, מצד אחד תהליך, מצד שני זה קורה עכשיו. ופה, כשרבי נתן כותב, זכנו לצאת מצד מצרים, מלא רחמים, זכנו לצאת מגלות מצרים, סליחה, ומכל הגלויות של הנפש והגוף, אשר כולם מכונים בשם גלות מצרים. זה, כן, ליקוטי תפילות. אז זה מקום שצריך להתעורר, אני חושב, בתוכנו, כל אחד מאיתנו, לקראת יציאת מצרים, לקראת פסח, וגם זה יכול כל יום מחדש, כן, לצאת מצרים. אני לא יודע אם שמתם לב, אבל פעם שמעתי איזה קטע משיעור, שאיזה מישהו אמר, שהכל זה יציאת מצרים. שהכל זה יציאת מצרים. אמרתי לו, מה זאת אומרת הכל זה יציאת מצרים? יש כל מיני, יש חנוכה, יש זה, אומר, הכל זה יציאת מצרים. הכל זה זכר ליציאת מצרים. כל הזמן זכר ליציאת מצרים, זכר ליציאת מצרים. הנקודה הזאת שיציאת מצרים, היא נקודה בעצם שמלווה את העם היהודי לכל האורך. והגאולה של העתיד לבוא. אז קודם כל, התחלנו פה מהנקודה הזאת של הלקוטי התפילות האלה. ומה שיקראת עוד כמה שורות, שאני ככה שמתי עוד מתוך הספר שלי, לא מציטוט של רבי נתן, הנקודה הזאת שגלות מצרים זה גלות הדעת. שמה זה? דעת, דעת של אנשים. נכון, עיקר הגלות היא, בדיוק זה מה שכתוב. לא. עיקר הגלות היא השכחה, חסרון הדעת. הכניסה לסיפור אפל וקשה שאומר שאין כאן טוב ותקווה חלילה. איך זה קשור אלינו בנפש? בפשטות, אותו דבר שקרה במצרים, זה הדבר שקורה לכל אחד ואחת מאיתנו. מה השכחה העיקרית שיש? שמה? שהשם ידוח איתי. אם שהקדוש ברוך הוא נמצא איתי, בתוך מה שאני עובר עכשיו.
אם בן אדם זוכר שהקדוש ברוך הוא איתו בתוך מה שהוא עובר, אז מה זה גורם לו? ביטחון. ביטחון? ביטחון, וזה בעצם גאולה. לא משנה איפה אני נמצא, אם הקדוש ברוך הוא איתי, יש דוגמה כזאת שאני נותן, שזה להבדיל אלפי הבדלות מהקדוש ברוך הוא, אבל כדי להבין את הדבר הזה, שנגיד שיש בן אדם שהוא אוהב רק לאכול פסטה. יש כאלה אנשים, יש ספגטי, נכון? יש עדיין את הדבר הזה? ספגטי, הרשת הזאת, ספגטי, ספגטי, פעם היה. פעם היה, אתה זוכר את זה? עדיין יש? יש? אני לא יודע. נראה לי שהם כבר לא מסעדות, והרי מספקים... הם שינו את זה, קונספט, מאז שאני הפסקתי את זה. טוב, אז פעם כשהייתי, כשהיה לי סטארט-אפ פה באיזשהו, במסגר, זה היה איפשהו, באחד הרחובות בריבה, לא זוכר איפה זה היה כבר, היה איזה סניף. בקיצור, לא משהו התגעגע עליו כזה, זה היה בסדר. כן, כן, זה לא, זה בסדר, זה היה כאילו... געגועים, געגועים, הנה, זה עורר לו את הזה. אז נגיד שיש בן אדם שהוא אוהב פסטה, זה הקטע שלו, פסטה. אוקיי? אתה אוהב פסטה? בדוק. בדוק. עכשיו מגיע חבר שלו הכי טוב, שנסע, עבר לארצות הברית ל-12 שנה, והחבר שלו זה הגיע לארץ. עכשיו הוא כבר חושב, הוא כבר מתכנן, הוא בודק את כל המסעדות הפסטה שיש באזור, פסטה טריה, כל מיני כאלה מקומות שמכינים פסטה לבד וזה, והוא כבר התמקד על הזאת שהוא הולך להביא את החבר הזה לשם, ומגיע החבר, נוחת מהמטוס, מגיע, מתארגן וזה, ואז הוא אומר לו, אתה יודע, אנחנו הולכים היום לאכול, כן, כן, בטח, ויש איזה מסעדה, הוא אומר לו, יש לי רגישות לחלב, אני לא יכול לאכול חלב, יש פה איזה המבורגר באיזשהו מקום, אני מת לאכול המבורגר. ואז הוא מסתכל ואומר לו, אפשר לאכול המבורגר, בסדר. ואז הם הולכים למקום הזה של ההמבורגר, ותוך שתי דקות של השיחה, הוא לא זוכר כבר בכלל, אם זה המבורגר או שזה פסטה, מה זה מעניין אותו מה שהם אוכלים עכשיו? מה מעניין אותו? החבר שהוא נמצא איתו, שהוא אוהב אותו כל כך, שכיף לו איתו. בסדר, הוא אוכל עכשיו משהו, זה לא... בהתחלה, לפני שהחבר הגיע, זה היה נראה לו דבר גדול. אותו דבר עם הקדוש ברוך הוא, להבדי אלפי הבדלות, כן? לא המבורגר ולא חבר מהארצות הברית, אבל להבין את הדבר הזה. שאם בן אדם מרגיש, כמה שבן אדם מרגיש יותר, נוכחות של הקדוש ברוך הוא בתוך החיים שלו, כמה שיותר חי עם השם ברך בתוך החיים, אז זה פחות קריטי מה קורה בחוץ. אנחנו כל הזמן משועבדים, חלק גדול מהשיעבוד, צרת השיעבוד שלנו, זה איפה אני נמצא, ומה אני עושה עכשיו, ואיזה אנשים נמצאים איתי, ואיך חושבים, מה חושבים עליי עכשיו, חושבים עליי ככה, חושבים עליי ככה, זה השיעבוד. ומה יהיה איתי. ומה יהיה איתי, זה הכל, הכל חלק מהשיעבוד שלנו. וכמו שמורנו אמר, כשבן אדם עכשיו נמצא, והקדוש ברוך הוא נמצא איתו, הוא מרגיש ביטחון, הוא מרגיש יציבות, הוא מרגיש יציאה מהגלות. יש סיפורים, אני מביא את זה גם, אני לא זוכרים בסיפור או בספר אחר, אבל אני מביא, יש בחב"ד, זה איזשהו סיפור מפורסם, על אחד מהדבורים של חב"ד, שהיה בכלא, כמו, זה כאילו היה דבר כזה שקורה כל הזמן שם, זה קרה, ולא בגללם, בגלל הקומוניסטי וזה. בכל אופן הוא היה בכלא, ויום אחד באו לשחרר אותו מהכלא. אז הוא אמר, בסדר, שנייה אחת, אני... אמרו לו, אתה לא, הרב לא הבין, אתה יכול ללכת הביתה, אתה לא צריך להיות בכלא. אז הוא אומר לו, מה זה, אז הוא אומר, מה זה משנה איפה שאני? אני עכשיו באיזושהי סוגיה ברמב״ם, אני חושב, אני בכלל לא נמצא... מה זה מעניין אותי איפה אני נמצא פיזית עכשיו? אני באמצע הדבר הזה, תכף אני אגמור את הסוגיה, ואני אוכל ללכת הביתה. אז זה יכול להישמע ממש תמוע, כאילו, מה הסרט שלך? למה חייב להיות בכלא? אבל יש בזה עומק מאוד גדול, שאנחנו כל כך משועבדים לתנאים החיצוניים, לסביבה החיצונית, שאנחנו שוכחים את העיקר. אני פה רואה את זה בצורה אחרת. כן. סיפור על הרמב״ם, שאמרת לך בכלא. כן. כן. זה גם בדיוק על הדעה ועל האי-ידיעה. בגדול אני רואה את זה, החיים עם הדעה שלנו. כשאנחנו מתעסקים וחושבים ודנים במחשבות של עצמנו, כמו שהרמב״ם עשה בכלא... לא רמב״ם, אחד מדבורי חב"ד שלמד, לא, סתם ש... אוקיי, אז אנחנו פתאום יוצרים חיים. גם בכלא שהוא שחור משחור, אנחנו עוסקים בחשיבה של עצמנו ובפיתוח עצמי, וזה גם הדעה לגבי יציאת מצרים ומצרים. הרבה פעמים אנחנו הופכים את הדעה שלנו לחשש ופחד, גם לפסיכולוג הקודם. כן. לסוג של מיצר, לעצירה, לפחד שאנחנו חוששים לעשות, כי זה רק חשיבה אינסופית. נכון. נכון, נכון. אני יכול לקחת את הכיוון הזה. מעולה, מעולה. אז הנה, זו דוגמה טובה, לקחת את הדברים, איך זה קשור אלינו. אז אמרנו פה, זכינו לצאת מגלות מצרים, מכל הגלויות של הנפש והגוף. עמוד 107, מישהו רוצה לקרוא? רוצה לקרוא מטל? לא? את לא... לא רואה טוב. לא רואה טוב? זה עוד יותר קל. כשאתה לא רואה טוב, אתה יכול להקריא דברים, ומי יודע, אף אחד לא...
ואף אחד לא מעיז גם להגיד לך, אז כאילו, אתה אומר לפני זה, אני לא רואה טוב, אז אתה מקריא. אז חבר, מה שבא לך? יש פה מלא אותיות, וכן סדר, אתה אומר, שאת רוצה. זה כמו זה שהבעל שם טוב, מכירים את זה? הבעל שם טוב מסופר, אני זוכר את הסיפור בדיוק, מי שזוכר את הסיפור, אז תעצרו אותי. הוא הולך איזשהו מקום. הוא לא רואים טוב, זה לא משנה. והוא ראה איזה מישהו שרוצה להתפלל, זה רואה אחד, שלא יודע להתפלל. אז הוא אמר, הוא צועק לקדוש ברוך הוא, אמר לו, אני רוצה להתפלל עכשיו, ואני לא יודע להתפלל, אבל אני יודע את האותיות. אז אני אצעק לך את האותיות, ואתה תסדר אותם כמו שצריך. א', ב', ג', ככה, תצעק את האותיות, ואומר עכשיו הקדוש ברוך הוא, אתה תסדר את זה, שיהיה הכי טוב לעם ישראל שאפשר. אז אותו דבר, תוכל, אם את לא רואה, אתה רוצה לסדר מה שאת רוצה. זה נותן לך יותר... מי רוצה? אתה רואה? אתה כן רואה? כן. אוקיי. 107, נכון? לא. מה אמרת? 109. 109? לא, לא, סתם 107. סליחה, סליחה. אולי אני כבר לא שומע. מה? אתה רואה את כל מיני כאן לשומע. בהקדמה לספר הבאנו את הפסוק שיר המעלות בישוב אדוני את שיבת ציון היינו כחולמים, שמשמעותו היא שבגאולה נתעורר מהשינה הרוחנית ונצחק, כמו שכתוב בפסוקים הבאים שבאים מיד לאחר מכן, אז ימלא שיחוק שחוק, אז ימלא שחוק, אוקיי, אז ימלא שחוק פינו ולשוננו רינה. רגע, קודם כל להסבר, אז היא מלא, כאילו בעתיד לבוא בגאולה, היא מלא שחוק בימי הפה שלנו, מתמלא בצחוק, ולשוננו, לשון שלנו, ברינה, שרינה זה שירה מתוך שמחה. כן. כן. אז יאמרו בגויים, הגדיל אדוני לעשות עם אלה, הגדיל אדוני לעשות עמנו, היינו שמחים. אוקיי. מה קורה כשאדם מקיץ משנתו, הוא מגלה את המציאות. אותה מציאות שנסתרה ממנו בזמן החלום. באופן הרוחני העמוק ביותר, עיקר ההסתרה בחיים שלנו הוא הסתר. הסתר פני השם, וזה חלק מהתיקון שלנו. נפלא. אז מה אתה מבין פה? אני, כשאני קורא, אני לא מבין. זהו, אני האמת היא, כששאלתי אותך מה אתה מבין, אז פתאום הרגשתי לא בסדר כבר, כי בן אדם בן קורא פעם ראשונה, ואתה אומר, מה אתה מבין? לא יודע. אז מישהו אחר, אז הוא יכול, נכון, יפה מאוד. אז מישהו יכול להגיד מה זה אומר לכם? מה שקראנו פה, שיר המעלות בשוב השם את שיבת ציון, היינו כחולמים. כן? שבגאולה, אומרים שבגאולה אני תורם מהשינה רוחנית. ואז נצחק. למה נצחק? ואז מה, אז למה שווה המצחק אז? את צודקת, אבל למה שהוא יצחק? כאילו, רגע, שנייה, רק על הנקודה הזאת, היא באמת, כי מה שקורה, תשימו לב שבמציאות אנחנו מייחסים המון המון חשיבות והמון המון רצינות. יש שיטה למשל, בזוגיות, כשיש מריבה, אז להקליל את הדברים. למה להקליל? אבל זה ממש מעצבן, היא אמרה לי עכשיו ככה, הוא אמר לי ככה. כי באמת, אם הייתם מצלמים את זה ורואים את זה שנה אחרי, הייתם אומרים, איזה שטויות, על מה רבנו בכלל? זה ממש מצחיק. אבל באותו רגע, יש חלקים בתוך זה שכאילו מייחסים למין רצינות והגנתיות יתר. ואז המקום הזה שאומר, זה בכלל היה שטויות. כל המריבה הזאת עם השכן על החצי מטר, כן? זה דבר שאתם נורים גם בגאולה, וגם אפילו סתם כשבאדם כאילו מגיע לסוף ימיו כזה. אז הוא מסתכל ואומר, על זה התווכחתי, על זה רבתי, על המקום החנייה, על זה שהשולחן שיהיה יותר גדול קצת במשרד, שיהיה לי עוד שתי מטר, שכולם ידעו שאני כאילו... כן, זה כן רובד שהוא קיים. אני לא אומרת שהמציאות מדומה הזאת, אין לה תפקיד. אבל היא לא המציאות. כן, הרי זה... כאילו איזשהו רובד שהוא, אני חושבת, בא לעשות איזשהו תיקון מול סיטואציות. איך אנחנו מגיבים לדברים. אבל זה בתכלס, זה לא עיקר העניין. כן, זה כאילו... נפלא. מה, זה הפריע לך? יש פה איזה משהו שאולי לא אגיד, אני לא מצליח להבין אותו. כן. אנחנו מגלים את המציאות, אותה מציאות שנסתרה מאיתנו בזמן החלום, נכון? זה אומר שבזמן החלום... הייתה מציאות שנסתרה מאיתנו. נכון. עכשיו, בהמשך, עיקר ההסתרה בחיים שלנו נסתר פני השם. נכון. כלומר, באותה מציאות, כלומר באותו חלום,
לא, עיקר ההסתרה בחיים שלנו, אותה הסתרה שהייתה קודם, היינו בתוך... היא הייתה מפני... לא, מה שהיה מוסתר מאיתנו זה פני השם. לא בפני... הבנתי... לא בגלל... כן, כן, כן. זאת אומרת, מה זה פנים? זה נוכחות. החיים עם הקדוש ברוך הוא בתוך המציאות. הדבר הזה הוא היה נסתר לנו. זה עיקר הדבר שנסתר לנו בחיים. זה ודודי. אולי יהיה גילוי אבל היום עוד. אנחנו לא יודעים. בוא נראה. גילוי! למה לא אמרתי משיח? מה העניינים? מה קורה? ברוך השם. אני באתי להיפרד מהדירה, אבל דבר. מה קורה? מי? כן, הדירה הזאת אי אפשר לישון בה. אני מצול, למה? שב, למה? אתה יפה? זה כמו מצלמת דרך של הפלג. של האוטובוסים. לא, עם האופנה. יש לך פוגע במצלמת דרך של האופנה. אתה יודע לאן זה נגיע אחר כך? אתה יודע כמה דוחות קיבלתי מדברים כאלה? בסדר? עכשיו אנחנו מתקנים את הטראומה. מה שלומם? וואו. טוב, אז איפה היינו? היינו... אז בסדר, זה יסתדר לך עכשיו? או שעוד לא? כלומר, הפנים שלכם נמצאות כרגע במציאות הנוכחית? כן, אבל אני לא שם. אבל אנחנו לא שם. כן. עכשיו, יש עוד איזשהו משהו, רעיון שבפעם האחרונה שראינו את פני השם, אנחנו לא יכלנו להתמודד עם זה. שזה היה במעמד הר סיני. מעמד הר סיני. כן. לא יכלנו להתמודד עם זה. אז כאילו, דווקא היה שם, ההפרדה הזאת הייתה הכרחית עבורנו. נכון, זה גם מה ש... שרון, לא, שרונה? מה ששרונה אמרה, זה שכל המציאות, המציאות שאנחנו רגילים אליה, אנחנו רואים לה החיים, זה דרך להגיע למקום הזה. גם הגלות היא חלק מהגאולה. כל הבריאה וכל מה שאנחנו עוברים עד סוף, עד הגאולה, זה חלק, זה גם, זה חלק מאוד חשוב. זה המקום הזה של התיקון, זה המקום הזה שמה שמעת עכשיו, שבן אדם לא יכול להכיל את האור הזה, ואז הוא, עד שהוא יכול. זה לא שזה טעות, לא שיש פה איזושהי טעות, ועוד מעט יסתדר הטעות. זה חלק, כמו שאתה אומר, זה חלק ממהלך. טוב, כן, תנשום את זה, לאט לאט. הנה, עכשיו דודי הגיע, זה יכול לקרות 108. אבל לאט לאט. אז רגע, אני לא יכול. כי השם יתברך מחמת רחמנותו ברא את העולם, כי רצה לגלות רחמנותו. ואם לא היה בריאת העולם, על מי היה מראה רחמנותו? ועל כן ברא את כל הבריאה מתחילת האצילות, עד סוף נקודת המרכז של העולם הגשמי, כדי להראות רחמנותו. להמשיך? אתה יכול גם לעצור ולהסביר. אז תמשיך. איזה שיטה זה, אה? להמשיך להסביר. עכשיו את דווקא תסביר. וזה מצולם. וזה מצולם? ברור שדווקא אני אסביר. אומר רבנו, נכון? לכותב מוהר"ן? כן, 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 כן. אומר... לכן ניסה לאומן, תגיד. טוב, אחר כך. אומר רבנו... סמך דלת. מתי למדתם את זה? יש לנו שיעור. לא סתם. בכל אופן, כי הקדוש ברוך הוא רצה, הסיבה שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם זה כדי להראות רחמים, ולכן צריך לברוא אנשים שזקוקים לצרכים מסוים, והקדוש ברוך הוא מרחם עליהם. ולכן, ועל כן ברא את הבריאה מתחילת האצילות, זאת אומרת, מישהו מקום, הנקודה הכי גבוהה, עד סוף המקומות הכי גשמיים שיש בעולם, כל זה כדי להראות רחמנותו. אני בסוף השורה השנייה, וכאשר רצה השם יתברך לברוא את העולם, לא היה מקום לבוראו מחמת שהיה הכל אין סוף. על כן צמצם את האור לצדדים, ועל ידי הצמצום הזה נעשה חלל הפנוי. ובתוך החלל הפנוי הזה, נתאבו כל הימים והמידות שהם בריאת העולם, כמו שכתוב בעץ חיים בתחילתו, וזה כבר אתה תסביר. טוב, אז עכשיו, קודם כל יש פה משהו, השורה הראשונה של מה ש... מה? אני משהו, אתה הייתה כזה אגדה של פסח. הוא בפסח, דודי בפסח. אתה רגל, אתה רגל. כי השם יתברך מחמת רחמנותו ברא את העולם. זה משפט? קשה. אין אותו... קשה? אז תסבירי. לא,
הייתי אומר מנחם, מעודד, מחזק. נכון. יש תורה על זה שרבי נחמן כותב, כל העולם מלא רחמים, ואני מצטט אולי לבלבל במילה, אבל כל העולם מלא רחמים, והרחמים נסתרים מעיני כל. שכאילו, הכל זה רחמים, אבל שאנחנו לא רואים את הרחמים האלה. אבל אני דווקא לוקח את המשפט הראשון פה בתור משהו שתקווה מאוד גדולה, כי התורה הזאת היא תורה מאוד במיוחד קשה, היא, מה הכוונה קשה? היא מאוד מאוד עמוקה, רבי נחמן מדבר בה על הדברים הכי הכי יסודיים בקבלה ועל ההסתר, אנחנו רואים פה על העניין של הגלות לפני הגאולה, אנחנו רואים פה על מקום של ההסתר פנים הכי גדול, שלא רואים את הקדוש ברוך הוא בתוך מה שקורה, ולא סתם. ופה רבי נחמן מביא את האריזל שמסביר למה אני לא רואה את הקדוש ברוך הוא בתוך מה שקורה. וחלק מלמה אני לא רואה את זה, זה קשור למשפט הראשון, שקודם כל תדע, שלפני שאתה הולך להיכנס לחושך, לפני שאתה הולך להיכנס לקושי, תדע לך למה החושך הזה פה. למה הקושי הזה פה? מחמת רחמנותו ברא את העולם. זאת אומרת, לא משנה מה אני עובר, לא משנה מה קורה לי. אם אני אזכר במשפט הזה, גם אם אני לא מבין איך אני הולך לצאת מהדבר הזה, לדעת שכל מה שקורה וכל מה שעובר, זה רחמים עצומים של הקדוש ברוך הוא, מחמת רחמנותו, זה כל הדבר הזה. אז הדבר הזה... זה מה? קצת אנוכי. אנוכי? כאילו, כי הוא אומר, מחמת רחמנותו ברא את העולם, כי רצה לגלות רחמנותו. אנוכי מצידו. כאילו, הוא רוצה שיהיה לו קשר עם ברואים, אז הוא בורא אותם כדי שיהיה לו על מי לנחם. נכון, אז אני רק אסביר משהו. שנייה, כן. אז אני רק אתן, את צודקת, אני אפתח חלון. ונגיד מה ששמעתי פעם מהרב איתמר שוורץ, מחבר של בלווים שכאן נבנה, שהוא דיבר על האריזל, הוא דיבר לא רק על האריזל, גם הרמח"ל מסביר סיבות לבריאת העולם, וחב"ד כתובות סיבות לבריאת העולם, יש כל מיני סיבות לבריאת העולם, לפי המקובלים, כל מיני סיבות, רחמנותו, לגלות מלכותו, יש כל מיני, שנידע אותו, במקום אחר באריזל כתוב, או בזוהר גם, כדי שנידע את הקדוש ברוך הוא דרך העולם, והוא אומר, כל מקום שכתוב רצונו, זה לא מה שאנחנו יכולים לתפוס כמו שאנחנו מבינים בתור רצון, אלא הכוונה שזה בעצם כלים שלנו, בתפיסה שלנו, איך להתקרב לקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, מהו רצונו, הוא אינסוף נסתר מאיתנו. מה שהם גלים לנו המקובלים, זה דברים שהם קשורים אלינו. זאת אומרת, שאם אני עכשיו קורא, שהקדוש ברוך הוא מחמת רחמנותו בראת העולם, אז עדיף לי לא לנסות לחשוב בו מחשבות למה הוא עשה את זה מצידו, כי זה לא כתוב, אלא להבין שהוא גילה לי משהו שיכול להועיל לי. זה אולי קצת עמוק או לא ברור, אני אנסה להגיד את זה בצורה אחרת. זה מה בובי? אפשר להגיד. זה כמו למשל שאבא אומר... שמה? כולם זה יצור. נכון. כולם זה בריאה של אלוהים. כן, לא, אבל... לא, אבל זה כאילו לא הבור רלוונטי, אלא... בי. מה שאני מוצא בעצמי. זה לפי מה שאני יכול להבין. למשל, אבא אומר... מזמין אותנו מתחילת השיחה לעשות. כן, לראות איפה זה מהיר בתוכי. עכשיו, לגבי... לדוגמה לזה, זה נגיד, אבא בא לבן, והוא אומר לו, לא יודע, נגיד, הוא אכל 5 מתקים בשבת, אל תאכל את המתק השישי, בגלל שהוא נותן לו איזושהי סיבה שהבן יכול להבין שקשורה אליו. יכול להיות שיש לו סיבות אחרות שבכלל לא מה שהוא אמר עכשיו, אבל הוא אמר את הדבר הזה כדי לקרב את זה דעתו של אותו ילד. אז גם פה, מחמת רחמנותו, זה דבר שהוא קשור אלינו, שאנחנו יכולים להבין את הנקודה הזאת של הרחמים. ועכשיו, בעצם מה שרבי נחמן מביא פה זה חלק מעץ חיים, כן, חלק מהאריזל, שהוא מסביר פה משהו מאוד עמוק, שהוא אומר, אני אנסה להגיד את זה בצורה יחסית קצרה, כי זה אפשר רק אז להשב כמה שעות, אבל ננסה להגיד את זה בצורה קצרה, אם הקדוש ברוך הוא אין סוף, וכתוב שבראשית הבריאה, האור שלו מילא את הכל, אז איך יכול להיות מקום בשבילנו? כדי שלי יהיה מקום, אתה צריך להיגמר במקום מסוים. אם אתה עכשיו ממלא את כל החדר, אז איפה אני אהיה? ואז הקדוש ברוך הוא מצמצם את עצמו, או את האור שלו לפחות, לצדדים, כביכול, ואז נוצר חלל פנוי באמצע. זה ברור המשל הזה? כן, עוד פעם, אני רוצה שיהיה מקום למישהו אחר. אז קודם כל יש כאלה שלוקחים את זה גם, לא רק לזוגיות, אבל גם בכלל לתקשורת, כן. אני יכול טיפה להתחיל אבל.
אימו בכל מקום, אז איך יכול לצמצם לאנשהו? נכון. אז אמרתי כביכול לצדדים. אבל אז אתה מתרחק שוב בשיח אליו, ואתה זה עליך, כל השיח הוא עליך. כן, אז עכשיו זה יצב לך, זה במילים שלך. כן, נכון. אז תכף אנחנו נגיע לזה, זה עוד הולך להסתבך יותר מזה, אז תכף נגיע לזה. אבל הנה, למשל, התחלתי לדבר, ואז רצית לדבר. אם אני הייתי ממשיך לדבר, זה היה מפריע לך לדבר, נכון? אז מה עשיתי? עצרתי, צמצמתי את עצמי, כדי לתת לך מקום להתבטא. זאת אומרת דוגמה שקראתה עכשיו. אותו דבר, כשאני רוצה עכשיו לתת למישהו אחר מקום, אני צריך לצמצם את עצמי. הפעולה הזאת של הצמצום, זה הפעולה הראשונה של הבריאה. זה בעצם הבריאה הראשונה, הצמצום של האור האלוקי, כדי שישאר חלל פנוי. כדי שישאר מקום פנוי, שבמקום הזה, כביכול, תכף נראה מה רבי נחמן אומר על זה, במקום הזה כביכול, מה יהיה שם עכשיו? יש שם מה? יש שם איזשהו ריק, יש שם כלום. מקום שאין בו כלום. חלל ריק, מה? רגע, תכף נגיע לזה. זה קופץ לי לרחם. אוקיי, נכון. אתה מילים, כן? החלל הריק, שנכנס, שאפשר לתת מעולה. ממש בתוכו חיים. זה ההצטמצמות הזאת, הכל הולך לצדדים. מעולה, אז הנה. זה גם האמא צריכה לצמצם את עצמה כדי שיווצרו חיים בתוכו. כי היא לא יכולה. זה מה שהוא אמר, שיש איזה... זה ממש מאותם, כאילו, אם אני מגביל את המילים, את ה... מעולה, ואם תיקח את זה כבר עוד שלב, באמת המילים הבאות, ובתוך החלל הפנוי הזה נתהוו כל הימים והמידות שהם בריאת העולם. זאת אומרת, נוצר התינוק הזה שזה העולם, כן? אז יש לנו ככה, בוא נעשה סדר. יש לנו אור אין סוף, שמילא את כל המציאות. הקדוש ברוך הוא כדי לרחם על הנבראים, הוא פינה את האור הזה לצדים. נראה צדים, זה הרגע. באמצע נוצר איזשהו ריק, איזשהו חלל, איזשהו רחם קוסמי כזה, איזשהו מקום שבו יכול להיווצר הזמן והמרחב והמציאות שאנחנו רגילים אליה. בתוכה נתהוו כל הימים והמידות, שהם בריאת העולם כמו שכתוב בעץ חיים. אני אקרא עוד קצת, או שמישהו אחר, מי רוצה לקרוא? אתה רוצה לקרוא? וזה החלל הפנוי. זה החלל הפנוי היה מוכרח לבריאת העולם. כי בלתי החלל הפנוי לא היה שום מקום לבריאת העולם כאן. וזה הצמצום של החלל הפנוי, אי אפשר להבין ולהשיג כי אם לעתיד לבוא. צריך לומר בו שני הפכים. יש ואין. הנה, זה מה שאתה אמרת. כן. שזה לא יכול להיות. כן. כי החלל הפנוי הוא על ידי הצמצום, שכביכול צמצום אלוקותו משם ואין שם אלוקות כביכול. כי אם לא כן, אינו פנוי והכל אין סוף ואין מקום לבריאת העולם כלל. אבל באמת לאמיתו, בוודאי, אף על פי כן, יש שם גם כן אלוקות. כי בוודאי אין שום דבר בלעדי חיותו. ועל כן אי אפשר להשיג כלל בחינת חלל הפנוי. עד לעתיד לבוא. עד לעתיד לבוא. אז אתה רוצה להסביר את זה? האסוציאציה פתאום. יאללה. גם מה שאתה אמרת, גם זה. השיח הזה של איפה היה אלוהים, נכון? איפה? תמיד כשקורה איזה משהו? כן. איזה אפילו, לא יודע, מתחבר, זורק איזה מחשבה להעביר את הזרוק, שאולי כאילו, נכון, באמת אין, אולי הוא באמת לא היה, אבל הלא היה הזה, איכשהו בסוף מצמיח משהו, הצמצום הזה, אולי בתקופה הזאת קרה כל הרע, כאילו, כי אין את האלוקות, אין את ההגנה, הוא היה חייב לסגת כדי שיקרה משהו. לא יודע, זה אולי איזשהו הסבר שלי לזוועות שאנחנו חווים וכו'. אבל ומה אני מבין מזה? אז אם אני מקד רגע בטקסט, באמת, ממש מה שאמרנו, כאילו, פשוט מצטמצם, ונוצר שם איזשהו אין, שהוא לא נמצא שם, כדי שיווצר שם משהו. אז הוא אומר, כי החלל הפנוי על ידי הצמצום, כמו שאתה אומר, שכביכול צמצם אלוקותו משם. שימו לב כבר מילת קסם. כביכול. תכף נראה איך זה חוזר אלינו. אלוקות יצרה את הכלום. רגע. ואין שם אלוקות. כביכול. זה השורש, החלל הפנוי, הוא השורש לכל הרע בעולם, לכל ההסתרה בעולם, לכל הקושי בעולם, לכל הגלות, לכל הצער, לכל הכאב, לכל החושך. השורש של זה נקרא החלל הפנוי. שכביכול, פעם שלישית,
צמצם מלוקותו משם, ואין... סליחה, אני פשוט חזרתי את זה פעמיים, סליחה, פעמיים יש לנו בינתיים, נכון? פעמיים, סליחה. כביכול צמצם וכביכול. אם כן, כי אם לא כן, אינו פנוי, והכל אין סוף, ואין מקום לבריאת העולם כלל. זאת אומרת, שאם לא היה חלל פנוי, למרות שאנחנו כל כך סובלים ממנו, אם לא היה חלל פנוי, לא היה מקום לבריאת העולם. במובן למה? כי הקדוש ברוך הוא היה מלא כל דבר. ואז לא היה מקום לנו, כביכול. לא היה בחירה. אם הקדוש ברוך הוא מהיר, זה מה שכתוב לעתיד לבוא, שתתבטא על בחירה, למה? כי הכל יהיה ברור. ברגע שהכל ברור, אין לך, כשאני עושה ככה, אתה לא יודע איפה השקל. אז יש לך בחירה, כאן או כאן. אם אני שם את שתי הידיים ככה, ואתה רואה פה את השקל, ופה כלום, אני אומר לך איפה השקל? אז אתה מסתכל על צדדי, נראות אם עובדים עליך, וזו מצלמה נסתרת, כל עת שלא, הוא אומר כאן, הוא אומר, נכון, אתה צודק. איפה הבחירה פה? הבחירה היא מתוך ההסתרה. הבחירה קשורה להסתרה. אז עכשיו, שנייה אחת, אז עכשיו יש לנו מצב שאומר, שכביכול, עוד פעם, כביכול פעמיים לפחות, כביכול אין שם הקדוש ברוך הוא. כי אם היה אותו, מה היה קורה? לא היה עולם. נראה לי שברגע שהם יצאו מהבית, איך שהם סוגרים את הדלת, כאילו נועלים, שומעים איזה רעש בפנים כזה מטורף. זה המזוזה של דודי שמלטה לי, אז אני אקח את המזוזה הזה, אז יאללה. נכון, נכון, נכון. כן. לזכר, כן. לזכר לגמרי, היה פה ממש לזכר. כן. אז זה החלק הראשון, שהקדוש ברוך הוא כביכול לא נמצא שם. ואז רבי נחמן אומר, דבר מאוד מנחם, אבל באמת לאמיתו, באמת לאמיתו, בוודאי, אף על פי כן, יש שם גם כן אלוקות. כי בוודאי אין שום דבר בידי חיותו. מה זאת אומרת אין שם קדוש ברוך הוא? איך יכול להיות? אין כלום חוץ מהקדוש ברוך הוא. זה כל מה שיש. כל מה ש... נגיד, אני אנסה להסביר את זה באיזשהו הסבר שכאילו, אני לא יודע אם תיישב על דעתכם, אבל תחשבו שהקדוש ברוך הוא, טוב, זה לא הקדוש ברוך הוא, דוגמה כביכול, שיש נניח מסך. והמסך הזה, יש בו חלקים שהם בצבע לבן, נגיד כמו שהיה פעם כשהייתי ילד, היה מסכים שהיה להם או שחור או לבן, כן, אחרי זה הסתבך עם הצבעים, אבל או שחור או לבן. יש חלקים מהמסך שהם בצבע לבן, ויש חלקים מהמסך שהם בצבע שחור. איזה מהם זה המסך? השחור או הלבן? מה? גם השחור זה על המסך, וגם הלבן הוא על המסך. הם פשוט מוקרן משהו, או שנגיד יש לך מקרן שהוא מקרין על, איך זה נקרא? מה? מסך. על איזשהו מסך, מסך אבל לא מסך המחשב, מסך בד כזה. אה? לא, כן, כמו שסתמים, לא יודע, ברקוד כזה, מקרינים על המסך. אז עכשיו על המסך מקרין, יש כל מיני צבעים, רואים כאילו מיקי מאוס כזה, כל מיני צבעים וזה, ושמיים, צבע כחול ודשא. מה מהם זה המסך ומה לא? הכל זה המסך. אז כביכול, על המסך הזה, האינסופי הזה של הקדוש ברוך הוא, מוקרן מקום שבו הקדוש ברוך הוא גלוי, ומוקרן מקום שהקדוש ברוך הוא לא גלוי בו, שאין בו כלום כביכול. אבל זה הכל מתקיים בתוך המסך הזה. זה מה שרבי נחמן אומר פה. זה כאילו, באמת הקדוש ברוך הוא, גם במקומות הכי קשים שיש, בוודאי שהוא שם. כי אין שום דבר שיכול להיות קיים בלעדיו. עכשיו, במאמר המוסגר, רוב החיים שלנו נראים כמו המקומות הקשים האלה, כן? רוב החיים, מסתכלים על ההיסטוריה של עם ישראל, מסתכלים על ההיסטוריה של בנאדם פרטי, רואים שהרבה מהחיים שלו זה החלל הפנוי הזה. אבל, אומר פה רבי נחמן, גם שם הקדוש ברוך הוא נמצא. כי אין דבר שהוא בלי הקדוש ברוך הוא, רק מה? במודעות שלנו, הוא מסולק משם, בגלל שככה הוא רצה שהבריאה תהיה, עד שתחזור לנו הדעת, ונהיה בגאולה, והגאולה אומרת, בעצם הוא כן כאן. זה בעצם הגאולה בשתי מילים. בעצם הוא כן כאן. זה הבסיס של השיר, ואפילו בהסתרה שבתוך ההסתרה גם שם, או... זה לא התורה הזאת, אבל היא תגיע. היא תגיע. בעצם זה אותו רעיון. נכון. היא תגיע, תכף היא תגיע, נראה לי. אולי נגדלג לשם אפילו. אבל לא יהיה שעה כשיהיה גאולה. לא יהיה מה? לא יהיה כבר דברים. ברגע של הגאולה? צריך כאילו לחיות באיזה עושר גדול מול הזוועות ולהגיד לרקוד מול הזוועות ולהגיד בעצם גם כאן נמצא השם בעצם לא, בסוף זה יראה טוב אבל הרמח"ל אז
הרמח"ל אומר משהו בספרו אדיר במרום, אם אני לא טועה, שהוא נשמע כמו סטיקר, אבל זה לא סטיקר, זה הרמח"ל כתב את זה לפני כמה מאות שנים באמסטרדם או באיטליה. הוא כתב שלעתיד יתגלה שהרע היה רק לכאורה. זה נשמע כזה כמעט כמו סטיקר כזה תל אביבי. הרע הוא רק לכאורה. והוא אומר ככה, לפני הבריאה הכל היה טוב. עכשיו, אחלה סטיקר. כן. אם אתה רוצה שזה יהיה סטיקר בתל אביב, תוסיף את המילה עכשיו בסוף. לכאורה, לעתיד יתגלה שהרע היה רק לכאורה, עכשיו. לפני הבריאה הכל היה אינסוף, נכון? בגאולה הכל יהיה טוב. בינתיים היה איזה 7,000 שנה כאלה, קצת בעיות וכל מיני מלחמות וכל מיני דברים, אבל מול הנצח שלפני והנצח של אחרי זה כלום. אז התגלה שכל הרע היה לכאורה. בעצם כל העניין של הרע זה לשרת את הרחמנות הזאת, שהקדוש ברוך הוא, שפה רבי נחמן מדבר על זה, שהקדוש ברוך הוא ברא ככה את העולם. אבל אז רגע, בואו שניה נעצור. כן. איך אתה תגלה את הטוב אם אתה לא קיבלת את הרע? איך אני אגלה את הטוב? אם לא חוויתי את הרע. יכול להיות שזה הסיבה שאנחנו עוברים את זה. יכול להיות שאתה נותן לזה סיבה למה אנחנו עוברים את זה. אז טוב, נמשיך, רגע, נמשיך מפה. קודם כל, אני רק, כדי שלא תישארו באוויר, רבי נחמן מסביר שם מה עושים. אני רק אצייר את זה, ובעצם הוא אומר כזה דבר. יש את האינסוף שמסביב, ויש חלל פנוי. תחשוב כמו... תחשוב על זה אחרת, יש כדורסל, שזה העולם שלנו וכל העולמות הרוחניים שאנחנו מכירים וכל מה שאנחנו רגילים אליו, זה הכדורסל הזה. מסביב לכדורסל יש איזה סנטימטר של צבע שחור, של חלל השחור, ומסביב לסנטימטר של החלל השחור יש עוד פעם אור אינסוף. זה עוד פעם כדורסל, סנטימטר שחור, אור אינסוף. שחורים שחורים. יכול להיות. עכשיו רבי נחמן אומר, הכדורסל הזה זה העולם כמו שאנחנו מכירים אותו, זה העולם. כולל העולמות הרוחניים. האור אינסוף זה אור אינסוף. מה זה הפס השחור? הפס השחור הזה זה החלל הפנוי. החלל הפנוי שדיברנו עליו קודם. עכשיו, אומר רבי נחמן, אי אפשר להבין בשכל רגיל איך יכול להיות שבחלל הפנוי גם הקדוש ברוך הוא קיים וגם הוא לא קיים. מה זאת אומרת? רגע, אז תגיד לי. אם הוא קיים, סבבה. אם הוא לא קיים, סבבה. אני יכול להבין את זה בשכל. השכל שלנו עובד בצורה שהיא או ימין או שמאל, או שחור, או לבן, אנחנו יכולים להבין משהו, אחרת זה סתירה, זה פרדוקס, אנחנו לא יכולים להכיל את זה בשכל הדיאלקטי הרגיל. מה יכול להכיל את זה בתוכנו? איזה כוח מכיל את זה בתוכנו? הכוח הזה נקרא כוח האמונה, מסביר רבי נחמן. זה דבר, אברהם העברי, שהוא עבר, הוא עבר את הנהר, הוא עובר את עבר הנהר, הוא עובר... מעל הקושיות שמגיעות מהחלל הפנוי, שלא נכנס לזה עכשיו שרבי נחמן מדבר, אז יש קושיות שמגיעות מהחלל הפנוי הזה. איפה הקדוש ברוך הוא? בשואה, לא, כל מיני שאלות. שאלות שמגיעות מהמקום הזה, הן לא מגיעות סתם ממישהו מקנטר. הן מגיעות בשור שלהם מהמקום הזה, שהקדוש ברוך הוא פינה שם והשאיר מציאות שנראית כמו חלל פנוי. והדרך לעבור עליהם היא דרך אמונה, שאמונה... בניגוד למה שהרבה אנשים אומרים ברחוב, אתם מכירים את זה שאומרים, איפה שנגמר השכל מתחילה אמונה. אז באמת, איפה שנגמר השכל מתחילה אמונה, אבל מבחינת הקבלה, זה מעל השכל, יש את הכתר שהוא מחובר למלכות, שהיא אמונה של העולם הבא, שהיא אמונה. מעל השכל מגיעה אמונה. אמונה היא כלי שמכיל הפכים. אמונה מאפשרת לנו להחזיק שני הפכים מאוד קשים, שבאחד מהם הקדוש ברוך הוא פה, ואחד מהם הוא לא פה, והשכל שלנו לא יכול להבין את זה. רבי יחיא אומר בכמה מקומות שלעתיד לבוא אפשר יהיה להבין את זה. אנחנו נצא מגדר אדם רגיל, ונחיל את המקום הזה שאומר את הסתירה הזאת. כרגע בתוך המציאות שלנו, הכלי להכלת הסתירה הזאת נקרא אמונה. שהיא מעל השכל. והדבר הזה מחבר אותנו, אם אנחנו מתקרבים לפסח, מחבר אותנו לאמונת האבות, לאמונת כל יהודי פשוט שהיה לפני מאות שנים, פתאום מתגלה... המעלה הגדולה שאותו, הוא אומר, מה הבעל השם טוב כל זה להתעסק עם היהודים הפשוטים? יש שהיו תלמידי חכמים, ומה, מה, מה, כאילו, במחוז, מה שווה היהודי הזה שהוא רק מאמין, מה העניין שלו? ומדברים על זה שזה היה, יש עניין של יחידה שבנפש, המקום הכי גבוה בתוכנו התגלה דווקא על ידי אותם יהודים
שרצו באמת להרוג אותם בכל מיני תנאים מוזרים, ואותו יהודי אומר, לא, אני מאמין בקדוש ברוך הוא, אני לא מוכן לוותר על האמונה הזאת. מה ההיגיון פה? אתה יכול להגיד איזה משהו ולא להתכוון אליו, ואז יוותרו לך על זה. לא, הוא מחובר לאור הזה שהוא מעל הדעת, הוא מעל ההיגיון. אז פה רבי נחמן אומר שהדרך לעבור את החלל הפנוי היא ידי אמונה, ובגלל זה כשאנחנו מגיעים עכשיו לפסח, שזה חג האמונה, אז לדעת שגם הקושיות וגם מקומות שאני לא מבין, על ידי אמונה אפשר לעבור דרכם, ולעבור זה לא אומר להתעלם. זה לא אומר, אה טוב, אני לא מסתדל, אני אגיד אמונה, יהיה בסדר. זה לא הכוונה. הכוונה שיש באמת כוח פה, שאנחנו יכולים להתחבר אליו. כוח שהוא מעל הסתירות, כן. זה נקודה ממש שווה, כי אני לא בקרוצה להבין אותה. טוב. אני גם הוא יכין את הזה לזה, ואז שבאמת, אני כאילו מרגיש שמאז שיותר ויותר אני מאמין ככה, אני באמת נמצא באיזושהי פסיביות. אני כאילו מצליח להבין במה סיפורית, כאילו למה זה חשוב שאני אקח חלק בסיפור. אבל בעצם בסוף יש גאולה, אני יודע שתהיה גאולה. אמן. אמן. כאילו, אוקיי. ואני יודע את זה, ואני כולם נהיה חלק, כולם נרקוד ביחד, אז אני כאילו יכול, עד אז אני כאילו מרגיש שאין לי מה לשחק פה יותר מדי. מה זה הכוונה לשחק? אין לי מה לשתף פעולה עם הסיפור הזה. איזה סיפור? לא הבנתי. הסיפור הכללי של... רגע, בואו נעשה סדר. נגיד, זהו, נגיד שמגיע, נגיד... השאלה איפה אתה מביא את הגאולה? כאילו, אתה אומר לי, זה מגיע ואני לא חלק. שאלה, מה אתה מחליט לראות? אתה מחליט לראות את הטוב או אתה מחליט לראות את הרע? לא, לא, הוא לא דבר על זה, הוא דבר על... שניהם חלק מהגאולה, שניהם... אבל מה אתה עושה, מה התפקיד שלך בחיים אז? התפקיד שלי זה לשכב. לשכב כאילו על הגב. לא להתאבד, זה התפקיד שלי. אוקיי, לא להתאבד זה כבר טוב. זה כבר מרגיע, זה כבר מרגיע. כאילו אומר שהוא בהשעיה. כן. נגיד, אין לי מה, בשביל מה אני, כאילו... הוא ממתין לגאולה. אפילו כדי לייצר, אפילו כדי לייצר את המציאות הזאת, עכשיו פה קרה... קודם כל, זה אחלה תרומה משמעותית מטורפת לגאולה, כן. כן, שאתה עדיין פה איתנו, תודה רבה. ברוך השם. לא, זה לא מובן מאליו. לא. בתל אביב וזה. אל תקחו את זה כמובן מאליו. כן. כל מישהו שמכיר אותך, את היכולות שלך. לא, זו שאלה מאוד עמוקה מה ששאלת. יש לה המון רבדים, כן. הפעולה הזאת שאנחנו עכשיו לומדים עליה, שזה ההצטמצמות, אוקיי? הרי אפשר כאילו, אני אדבר במושגים האלה. היה לי יכול לשבת והכל יהיה סבבה. מה הוא צריך כאילו, להראות רחמנות על מישהו, על משהו? כאילו, מה זה החשיבה הזאת בכלל קדימה, כן? למה צריך לעשות את כל הפעולות האלה של הצמצום והרחבה והכנסה? כל הפעולות האלה בסופו של דבר נועדו לייצר איזושהי תנועה כדי שבכלל צריך, כאילו, אין לי מילים להסביר את זה, כאילו, אני מאמין בזה, אני לא יודע להסביר שמה? את זה. היום הוא באורות פה, אתה לא הגעת מההתחלה, אולי תמיד הוא ככה, אני לא יודע. לא, איפה, פעם ראשונה, תמיד הוא אוף. זה כי הגעת מאוחר. אתה לא מתחמם. יפה, אם אני ממש מציק, אני גם מציק. ואני גם לא שזה. עשית לו, פתחת לו את החלל הזה. יפה. יפה, פתחת לו חלל. אני חושב שהפשוט להיות, זה כמו איזשהו, אם אני אדבר בעולמות כימיים, פיזיקליים, אוקיי, זה חלקיק שאין לו תנועה. אם אין תנועה, אז הכל כפו, אין חיים. אתה צריך שהחלקיקים כל הזמן יזוז, הם יהיו ימין, רק ככה דברים בכלל יכולים להיווצר, ככה יש שפה, יש קול, יש... אתה אומר משהו ממש קבלי, שאני מכיר עוד, נכון? אז הנה, זה הקבלה והמדע מתאחדים, בואו נחד כוחות. אתם מתפצלתם. וואי וואי וואי. אתם מתפצלתם. יש סיבה שהקבלה... ופסיכולוגיה... רגע, רגע, רגע. זה גם וגם. אם אפשר רק שאחד ידבר כל פעם, זה יהיה יותר קל... יש סיבה שהקבלה... או אחת. התפתחה בארץ העבריים, כאילו, ולא באירופה, כי התפיסה... האירופאית המערבית שכולנו נגועים בה היא תפיסה מאוד מאוד נוצרית של חדש ישן, טוב רע, כן לא. התפיסה שקיימת פה בארץ העבריים באזור הזה של הצאצאים של אברהם העברי היא תפיסה שיודעת להכיל
הפכים, כאילו, גם המוסלמים שהתפתחו באזור הזה, הם יודעים להכיל הפכים, הם יכולים, השכן שלך יכול לבוא להביא לך מתקים בבוקר, ואם כאילו הוא קם לא טוב, אתה תהיה הקורבן הראשון, וזה כאילו סיפור משפחתי, זה סיפור משפחתי שלנו במרוקו, של השכנה. וואו. שאתה כאילו מלבן את הכסף ואתה את זה, וכאילו ברגע שבאת לא טוב לשכן המוסלמי שלו, אז זהו, אז כאילו סבתא מתה, זה כזה. אבל היינו יורדים למטה לשכנה הערבייה, כאילו ממש ישנו אצלה בבית, ברמלה. כן? זה ממש היה זה, אבל תמיד היו אומרים לנו, אנחנו שכנים, אבל... וואי, וואי, וואי. כאילו... זה השכנים אבל. התפיסות מערביות לא יודעות להכיל את הדבר כן. הזה. ואני חושבת שבגלל זה גם הקושי של היהודים שחזרו לארץ העבריים מאירופה היא להכיל את המורכבות הזאת. כאילו, כשאברהם נוסע לארם נהריים וחוזר, הוא חוזר עם כבר אמונה באל אחד שהיא מבוססת, והוא יודע להכיל את זה שיש אנשים שלא מאמינים באל אחד. הוא חווה את החווה, את החיכוך הזה. כן. וכאילו אנחנו עכשיו צריכים לעבור את החיכוך הזה ודרכו לפתח את האמונה ולהשתחרר רגע מהתפיסות החד-ממדיות שירשנו מאבות אבותינו. נכון. לא למקום. נכון. אז, טוב, זה לא יפתח פה את ה... זה קשור מאוד למה שקורה עכשיו גם וזה, אבל לא ניכנס לזה עכשיו. היה לך עוד שאלה? אני רוצה להגיד משהו לגבי החלל הריק. כן. בפיזיקה. בא לכם לגמרי שאני אצא? עכשיו. וואי, וואי, איזה נפתח לאט לאט. נחמת רחמנותו. יאללה, פיזיקה, נו. לא, פיזיקה. לא, יש פשוט עוד מעט שהוא שיחה על תורת הקוונטים עם מישהו. אני נזהרתי מלדבר על קוונטים. חכה. יש ואין. נכון. יש תמיד דילמה פילוסופית בפיזיקה על חלל ריק. כי כמו שאמרת, גם אם הוא ריק ונכנס בו חגיקים כלשהם, עד הוא לא ריק. כנראה גם כמו שציינת עם מנועים. נכון. זה הדיסוננס המחשבתי פה. ולפי דעתי, זה לא נחשב שהוא ריק. אז פשוט כל החלל אחר, אז עד עתיד, החלל לא באמת נהיה ריק. ואז החשיבה שלי אחרת, אם הוא נהיה ריק, אז אמרנו שצד אחד פינה חלק מעצמו כדי להחליט משהו אחר. ומשהו אחר בחר לגדול לתוך הדבר הזה. כן, אבל יש עדיין, אמרנו, יש כאילו כדורסל בפנים, ויש לו איזושהי מעטפת של סנטימטר של שחור של חלל ריק, ואז מתחיל להיות האור אינסוף. כן? יש כאילו אותה בפנים, שאיפה... מה שאמרת שגדל בפנים, ואז יש איזו מעטפת שעדיין איזשהו חלל ריק. זה הגבול כאילו. כן, ואז יש את ה... זה, אבל באמת... זה הרבי או שזה רבי נחמן? רבי נחמן. זה רבי נחמן, זה לא הרבי. לא. אני גם שמעתי כאילו שיעור על פרוגרסיות, שהמרצה שם הרבי, דיברה על הגבול הזה. אבל עכשיו על הגבול הזה, אז בוא נגיד עכשיו, ניקח את זה לעוד אקסטרים, כי דודי עכשיו כאילו בזה. יש מושג בקבלה שנקרא... כעדין קמצא מיני ובי. הרבה שנקרא קמצא בארמית, הרבה, חיה שנקראת הרבה, מה? הרבה. הרבה. חיה שנקראת הרבה. אז הוא והמעטפת שלו, כאילו, הוא והמעטפת שלו הם אותו דבר. אז זה מושג עמוק בקבלה שאומר שגם היש וגם האין, הם אותו דבר בעצם. זאת אומרת שגם העולמות שאנחנו מכירים, גם הקו הגבול וגם מה שמעבר, הכל זה הקדוש ברוך הוא. זה רק בהתראויות שונות, כן? עכשיו למה ששאלת קודם, על הנקודה הזאת של אסתר אסתיר, זה תורה אחרת בלכותי מורן, תורה סמך וב, אבל אני מביא אותה פה, איפשהו, רגע. נכון. הוא מסתיר את עצמו כדי שאנחנו נחפש גם. כן? הוא לא סתם מסתיר את עצמו. קוקו, זהו, נעלמתם. לא. זה בדיוק התחיל ככה עם הילד שלכם. ממש כאילו זה... אז לגבי מה שדודי שאל קודם, אני לא זוכר במקורות, יש פה דף 130? יש 130 פה?
לא, אז טוב, נקרא את זה ככה ב... הנה, קל מסתתר. אז יש פה פרק שהוא מאוד קשור למה שדודי אמר, והפרק נקרא גילוי, יש גם ספרים, אפשר... הכינותי מראש, אפשר כל שניים עם איזה ספר. להרחיק אותם מהחמץ. כן, נכון. לא לאכול עליהם. אז יש פרק, יש בעמוד 130 פרק שנקרא גילוי, גלות, גאולה. שבעצם זה מה שדוד התחיל להגיד קודם, על זה יש פסוק, ואנוכי אסתר אסתיר פניי ביום ההוא. ועל הפסוק הזה, רבי נחמן מדבר על זה שיש הסתרה, והסתרה שבתוך הסתרה. מה ההבדל בין הסתרה לבין הסתרה שבתוך הסתרה? מישהו יכול להגיד? הנה, דודי יקרא את החלק הזה. אור שאור. אוקיי. היא ההתבגרות? לא. לא, עכשיו. עכשיו זה הסטיקר של תל אביב. זה ההסתרה שבתוך הסטיקר. היום אשתי אמרה לי, סמסינג. סמסינג, סמסינג. מה זה סמסינג? לא יודע מאיפה זה הגיע. היא פתאום אמרה לי את זה, אמרתי לה, מה זאת אומרת? כי אמרתי שאני בא לפה, זה כבר ישר סמסינג, סמסינג. אוקיי. זה הקריאה האחרונה שלך של ליקוטי מוהר"ן בדירה הזאת. וואי, וואי, וואי. תעמוד על הכיסא. טוב, אבל דע שיש עוד בחינת הסתרה בתוך ההסתרה, דהיינו שההסתרה בעצמה נסתרת. הנה, זה מה שאת אומרת. שאינו יודע כלל שהשם יתברך נסתר ממנו. דהיינו, שאינו יודע כלל שנהפך אצלו האיסור להיתר. רק כל הדברים, רעים דומים לו למישור גמור, חס ושלום. וזה בחינת הסתרה שבתוך הסתרה. שהסתרה בעצמה נסתרת כנ"ל. ובאמת, גם בתוך ההסתרה שבתוך ההסתרה, גם שם מלובש השם יתברך. דהיינו, אותיות התורה, כי בלעדיו אין חיות לשום דבר כנ"ל. אז נפלא, תיקח גם את הקטע הזה, או שזה דודי, מי שרוצה. יש שם לפני זה ברבי נתן, מביאים רבי נתן? כי משה צפה עד סוף כל הדורות, שאז יהיה נכבש ונסתר הטוב בהסתרה. והעלמה יתרה מאוד כמו עכשיו בעקבות משיכה. כמו שכתוב שם, ואנוכי אסתר אסתיר פניי ביום ההוא. ואז בא טוב בעלמה והסתרה יתרה מאוד מאוד בבחינת הסתרה שבתוך ההסתרה. עד שנדמה כמעט חס ושלום, כאילו אפס תקווה חס ושלום לעורר הטוב הזה. אז בעצם, מה זה הסתרה שבתוך הסתרה? התחלת להגיד, יש גילוי, יש הסתרה, ויש הסתרה שבתוך הסתרה. מה ההבדל בין הסתרה אחת להסתרה שבתוך הסתרה? כן. כן. שמה? לא, עוד פעם. יש הסתרה אחת. מה זה הסתרה? כשיש הסתרה, מה קורה כשבאדם משהו נסתר ממנו? הוא מחפש אותו. למה הוא מחפש אותו? הוא יודע שמשהו נסתר. כן, הייתי למשל קודם כשלא מצאתי את הטלפון, אז התחלתי לחפש איפה הטלפון. אבל אם לא הייתי יודע שאיבדתי את הטלפון, אז הייתי מחפש אותו? לא. לא. אתה יודע. או, אז זה הסתרה שבתוך הסתרה, זה שאני חושב... אה? הוא יעוף החוצה עם כנפיים, נראה לי. אני היום נוסע לצפת, זהו. היום זה קורה. היום. יש מצב. יש לי יותר מדי חיפותים בראש. נראה לי דודי ואתה במקווה אריזל, ישר בתוך... תמשיך, אני באורות. אורות זה טוב. הבנו מה רצית להגיד. אז הסתרה בתוך הסתרה, זה שבן אדם בכלל לא יודע שנסתר ממנו משהו. איך זה קשור לעולם היום? שמה? אתה לא יודע שאתה לא יודע. זה הטרמינולוגיה הפסיכולוגית. זה כל הקטע. זה כמו, אבל אני לא יודעת איך זה מתחבר למה שאתה מלמד, אבל העניין של מודעות, הרי למה אנשים גם לא רוצים להיות במודעות? כי ברגע שאתה מודע, אתה צריך לקחת אחריות, כי אתה רואה דברים. אז שאתה רואה דברים, כאילו יש פה... כן, נכון. כאילו איזושהי אבולוציה שיש לה מחיר גם, נגיד את זה ככה. כן. אבל זה כל הזמן עוד מדרגה, זה לא שאתה באמת כל הזמן בסיום מודעות, זה כל הזמן. אז...
פנוי, כלומר, זה, הוא לא נמצא שם כביכול הראשון, והוא לא נמצא שם באמת, כאילו, הוא פינה את עצמו משם, זה הכביכול השני, הפוך. הוא פינה את עצמו משם, זה הכביכול הראשון, והוא לא נמצא שם, זה כאילו הכביכול השני. נכון? יכול להיות. ואז לכן זה הסתרה כפולה. כאילו, אנחנו חווים את זה כהסתרה כפולה. כי אנחנו גם רואים חלל פנוי, אנחנו לא רואים אותו, ואנחנו לא יודעים שהוא פינה את עצמו עבורנו. ואנחנו עכשיו צריכים לגלות שהוא גילה את רחמנותו כדי להגיד שאין תאולוגיה. כן, יכול להיות שזה הרחמנות. יש דוגמה. רגע, שנייה, כן. לא, יש פה סוד שיש קדימות ברמזור, בצומת שארבע מכוניות מגיעות, אז יש קדימות למי שעוד לא דיבר היום. כן. בסדר, אוקיי. הכול יחסי פה. אני חושבת שזה, שאם ניקח את זה רגע, כאילו נוריד את זה נמוך יותר, זה קורה לנו כל הזמן. כאילו, אתה יכול להיות באמונה מאוד גדולה, ולחשוב שאתה מבין הכל, ואז פתאום עומד מולך מישהו, וכאילו עולה לך מחשבה, אתה ישר שופט אותו על משהו, כאילו. זה הסתרה בתוך הסתרה, כאילו אתה פשוט... אתה אפילו לא יודע שזה בהסתרה. אתה אפילו לא יודע כאילו שאתה עושה משהו שהוא מרחיק אותך כאילו נכון. אז יש, תראות, יש סוג של מכשיר שהקדוש ברוך הוא ברא בעולם, שהוא מכשיר לא נעים, אבל הוא מאוד עוזר לצאת מהסתרה שבתוך הסתרה. נכון? קוראים למכשיר הזה ייסורים. הידי ייסורים, זה מה שקרה במצרים בעצם. במצרים היינו בהסתרה שבתוך הסתרה. ואז לאט לאט פרעה הכביד את השיעבוד. ויש פה פרק שנקרא פרעה הקריב. עכשיו, נחמן מדבר על זה שהידי המצוקה הגדולה שפרעה דחף אליה, הוא לא הבין שזה מה שקירב אותנו בכלל לקדוש ברוך הוא. בדיוק, שהסבל הזה, שכשמסתכלים עליו ואומרים, למה אתה מענה אותם? אני לא מענה אותם. אני עכשיו דוחק, אני כן דוחק אותם. אני דוחק אותם להגיע למקום של ונצעק, ונזעק. כל הסיפור יצא למצרים, הטוויסט קורה שעם ישראל זועק. שבאדם אומר, לא אמרתי שלא. שבאדם אומר, די, לא, זה לא יכול לקרות, זה לא יכול שזה יקרה ככה. גם, וגם, זה גם מקום שאומר, אני לא יכול לפתור את זה בעצמי גם. אבל זה לא, אני לא יכול לפתור את זה בעצמי. טוב, ייפטר, לא, הכל בסדר. אני לא יכול, אבל זה כואב לי. ואני קורא על זה, ואני בוכה על זה, ואני צועק על זה. והמקום הזה, שמה? כן, אני לא מתבונן בזה. שמעתי, יש איזה מישהו, יש עכשיו סוג של טיפול, עבודה פנימית שאני מתעסק איתה הרבה, שנקרא אפס, סיפרת את זה קצת בסדנה, בזה. אז הבן אדם שפיתח את זה, איזה יהודי אמריקאי בשם ריצ'רד שוורץ, אז דיברו איתו על זה, דיברו איתו על מיינדפולנס ועל זה, וכאילו מתחילה פנימיות. אז הוא אומר, אני קורא לזה מיינדפולנס פלוס. אז הוא אומר, מה הכוונה? אז הוא אומר, במיינדפולנס אתה רואה סבל, ואתה נשאר בשוויון נפש. זה חלק מהעניין של מיינדפולנס, להיות בשוויון נפש. שזה גם יתרונות גדולים, אבל... הוא אומר, אבל אתה רואה משהו שכואב לו, אתה רואה מישהו שכואב לו, אתה... בעצם הוא לא אמר את המשפט רק. בתור יהודי, אתה יוצא ועוזר לו. כן, משה רבנו, הוא ראה מה שקרה, הוא הלך ועזר. הוא לא נשאר עם המקום השווה נפש הזה. הוא יצא ופעל. שם, באפס, לוקחים את זה לתוך החלקים הפנימיים שבתוכנו. יש כל מיני חלקים פנימיים פגועים, ואז אתה לא רק מסתכל עליהם וסורק את המערכת, ומרגיש את המתחים בגוף, וממשיך הלאה, ומרפא ומקשיב, שזה גם, יש את היופי שלו, אלא אתה רואה את המתחים בגוף, אוקיי, איך אני עוזר למתח הזה להשתחרר? אני עוזר עכשיו לבן אדם הזה לצאת מהסבל שלו. שזה, מה זה? זה עניין קהילתי באמת. זה גם התחושה שלי תמיד, שכאילו אין לי מה לעשות עבודה כאילו על עצמי, כי... לא, בסדר, העבודה על עצמך היא כדי שלא תפריע. כל העבודה על עצמך היא כדי שלא תפריע לאור אלוקים. באמת, עכשיו זה נשמע כזה כמו סטלבט, אבל העבודה על עצמנו היא רק כדי לנקות שלא נפריע. היא לא באמת מה שחשבנו. אנחנו חשבנו שאנחנו עובדים על עצמנו כדי שיהיה טוב. אנחנו עובדים על עצמנו כדי לא להפריע לטוב לעבור דרכנו. כל החסימות שיש לנו, הן מפריעות לטוב הזה לפעול, כן. אני לא מרגיש שאני מפריע, אני מרגיש שצריך להגיד לי תודה, אבל בכל זאת. קודם כל יפה מאוד, יפה זה. אשתי אמרה לי את ההבדל, למרות שהוא לא נראה כל כך ספרדי, אבל אשתי פעם אמרה לי את ההבדל בין ספרדים לאשכנזים בקטע הזה. אשכנזי הוא קודם בקטע של, הנחתי תפילין, לא הנחתי תפילין, זה. ספרדי אומר לך, אבא אוהב אותי, הנחתי תפילין שבוע שעבר בזה, אני עכשיו הולך לאן שאני... לא כולם, כן, אבל יש את זה, אצל דימנים זה עוד... אז כאילו הוא אומר, הוא צריך להודות לי... לא משנה, לא צריך כנראה להעביד את עצמי מספיק. לא, זה טוב, זה טוב.
לא, לא בקטע של אבא אוהב אותי וזה, אבל כאילו של... לא יודע, כמו שאתה אומר, זה באמת תהליך דרמטי, מה שאתם תארים פה. זה החיים, אתה יודע, זה ה... החיים הם תהליך דרמטי, החיים הם תהליך דרמטי, עוד סטיקר עכשיו. החיים בשטטל, דיברנו על השטטל שבוע שעבר. השטטל? החיים בשטטל, כן. כן, אתה זוכר? זה היה פעם. וואי, אז אני הורג לזה. בסדר, תבנה שטטל בתל אביב, אתה יכול לקח עגלה עם חמור. זה לא כזה פשוט. הנה, אפילו אם הייתי זורם איתך, שאני מת עם דוד שטטל בתל אביב. אתה יודע מה קורה אם היית עכשיו מסתובב בו עם חמור? הנה, אני מסתובב בתל אביב שנתיים, זה קל? מה? זה קל? אין מפח נפש מדי פעם? מה מפח נפש? לא מבין. כשמנסים לבנות בתל אביב כשטטל. רגע, שנייה. אתה עכשיו מערבב כמה דברים. מה מפח נפש? מפח נפש זה חלק מה... אנחנו עושים במונחים אירופאים. על ההפך, אבל העיבוב זה כאילו העבריות, חשבתי. סליחה, יצא לי איזה... אני איבדתי... שתי... היינו באורות. היינו באורות, כן. בסדר, זה גם חלק מהעניין. אני הבנתי אותו. אני חוזר לשם על הגב ולא... אני הבנתי אותו. עכשיו הבנתי אותו. אז זהו, גם אני עכשיו הבנתי נראה לי. עכשיו הבנתי את הזה. קודם זה הגיע ממקום אחר היה נראה, אבל עכשיו זה... אני מבין על זה אחר כך. טוב, אז היינו ככה, היינו בגילוי גאולה, גילוי גלות וגאולה. הגלות היא השלב הראשון, שזה הסתרה שבתוך הסתרה. יש אחר כך שלב של גילוי, שבאדם מבין מה חסר לו, מבין שהמציאות של שם בך זה מה שהוא רוצה, מבין, ואז הוא יכול לצעוק על זה, הוא יכול לבכות על זה, הוא יכול להתפלל על זה. מהמקום הזה של ההסתרה האחת, הוא יכול לעבור למקום של הגאולה, של הגילוי. אבל אם הוא לא מבין שחסר לו, פעם... זה היה באנגלית, הוא אומר את זה שעוד באנגלית. פעם הכרתי איזה רב אחד, שהוא פגש איזה משפחה, היה שם אבא ושני בנים. והאבא, הוא היה נגיד בן 60 ומשהו, שני בנים היו בני 30 ומשהו, לא יודע, כאילו אנשי עסקים כאלה וזה. והרב הזה היה מדבר רק עם האבא. כאילו היה מגיע לשם, והוא היה מדבר עם האבא על כל מיני דברים, ועם הבנים הוא לא היה מדבר בכלל. אז יום אחד שאלתי את הרב הזה, למה אתה מדבר רק עם האבא שלהם, אם אתה לא מדבר גם עם הילדים, כאילו מה... מה קרה? מה, הם לא בסדר? יש איתם זה? אז הוא אומר לי, לא, אני מדבר עם האבא, כי הוא בן 65, הוא כבר עבר את החיים, והבין שפה לא, אין פתרון. הבין שעוד קצת כסף, עוד קצת, זה לא יפתור אותה, את ה... גם אם הוא מרוויח מלא כסף. הוא הבין ש... הוא אומר, הם, שהם בני 30 ומשהו, הם עוד יש להם אותה אהבה האמין הזאת, יש להם אותה דמיון הזה של... בסדר, אני עוד לא הגעתי, אבל עוד קצת כסף, זה יסתדר. עוד קצת, לא יודע מה, הצלחה חומרית וזה, זה יסתדר. הוא אומר, הוא כבר הבין שזה לא יעבוד. יש איזה מקום מסוים, שאם בן אדם לא מגיע אליו, הוא לא חייב להיות בן 70 בשביל זה. הוא יכול להיות גם בן 25, פתאום אומר, רגע, מה קורה פה בכלל? הוא יכול לפתוח את העיניים גם בגיל, הוא לא חייב שזה יהיה בגיל כזה. אבל אם בן אדם לא פותח את העיניים מהגלות, לגילוי לפחות, הוא עוד לא בגאולה. הוא עבר מהגלות לגילוי. מה הכוונה? אני מבין שחסר לי, אני מבין שמה שחשוב לי זה, כן, אם הוא שמה, הקדוש ברוך הוא, הגאולה, החיבור, הכלל, עם ישראל, המקום שאני צריך לנקות את עצמי, כל הדברים האלה. וזה מגיע הרבה פעמים דרך הכלי המופלא והכואב והלא נעים שהיינו רוצים להעיף אותו, שרבי נחמן מדבר עליו בתורה סמכי, שזה הכלי של של הביסורים. מעניין זה שסמך ה' סמך ד' סמך ה' סמך וו, אם אני לא טועה. זה כאילו שלושת התורות האלה, זה. הכלי הזה של היסורים, שרבי אנחנו נדבר על זה שם, שכל היסורים הם כדי לכבד אותך תכלית. זה מעניין, ששמעתי קצת רעיונות, אני לא זוכרת אפילו מי בדיוק אמר את זה, אבל שאלו נגיד משפחות של חטופים, או חטופים שחייל לך את הכוח להאמין, כי הם כן מסוגלים שהם קיבלו את העצמות נפש. כן. ואז אמרו, כי אין לי ברירה. כי מה האופציה השנייה שלי? אז אני מת. וואו. עכשיו, זה הנקודה הזאת שאתה מגיע לה, אין ברירה, זה או שאין אותי, או שאני מאמין בטוב. נכון. כי אם לא, אין ממני כלום. אז מדהים. מה נשאר? מדהים. נקודת... אז שם, זה מה שאומרים ביציאת מצרים, שם בנקודה הזאת, עכשיו אתה כאילו מסתכל על סיפור מהצד, אתה אומר, למה כל זה מעניין אותם יותר? למה זה כאילו מחריף המצב? המצב לא מחריף. המצב הוא מחריף לקראת השינוי. וגם בחיים שלנו עכשיו. אתה כל זה אומר, איך זה מחריף יותר? זה לא מחריף, זה משתפר. מה כבר משתפר? זה משתפר בתכלית, זה מתקרב בתכלית, על ידי זה שיש את... עכשיו, אני לא אומר חס ושלום שצריך לחפש איסורים, וזה בטח לא העבודה שבאדם צריך לעשות,
אבל זה מה שקורה, כן? לא צריך להתאמץ בשביל זה. זה מגיע לבינם. אבל הדבר הזה להבין שזה לטובתו. להבין שזה לטובתו לא מתוך איזה מקום סדיסטי כזה, אלא מתוך מקום שזה מה שמעורר. זה הדבר שמעורר אותנו. העניין הוא שזה מסתבך ברגע ש... כאילו פה אתה מדבר, מזמין אותנו לשיח פנימי שלנו. ומה קורה שאני מגלה שיצאתי מההסתרה של... אני יודע לאן אני צריך ללכת, ואז גם אתה יודע לאן אתה צריך ללכת. ויכול להיות ששנינו גילינו כאילו את האמת, כן? ופה מתחילה הבעיה מבחינתי. כי אני מנסה לומר לך, לא, בוא אליי, שם האמת. כן. ואז אתה אומר, לא, בוא אליי, שם האמת. כן. ואז אני... יש בעיה, יש בעיה בזה, נכון. כלומר... כתוב שבגאולה יהיה מעגל, שכל הצדיקים יגידו, יעמדו במעגל, יצביעו פנימה לאמצע המעגל, ויגידו, זה השם קיווינו לו. אותו, עכשיו, לפני זה, שנייה לפני זה, הוא הצביע לשם, והוא הצביע לשם, רק שלא ראינו שבתוך מעגל, וכל אחד הצביע לכיוון אחר. כן, ויש, זה, נכון, זה חלק מהמורכבות של החיים. אז אני אולי אשאל את השאלה שאחד המרצים שלי שאל, איך יודעים שהאמת היא האמת? באים לדודי. אמת? שזה הפתק של מי? תודה רבה. שמה? ישר איך הוא נראה? מה עשית לו? טוב. נזכיר ישר אמת. אבל רק שאיבה כדי להביא את הגאולה הזה. וואי וואי, אתה רואה? אתה מבין ששניכם מצביעים לאותו כיוון. אני אגיד לך משהו על זה. וואי וואי וואי. זה היה שנוי. וואו. אני אגיד לך כזה דבר. לפני שחזרתי... מעגל בבימה. הרבה לפני שחזרתי בתשובה. הרבה לפני שחזרתי בתשובה, קראתי ספר בארצות הברית, בקוסטה ריקה. קראתי בזייר. קראתי שם ספר של מישהו בשם קנן וילבר. שהוא דיבר על, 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 הוא דיבר, זה היה ליברלי, על מי הוא דיבר? תכף אני זכר איך קוראים לדבר הזה, אתה תזכר באוניברסיטה יותר טוב ממני, שבעצם אומרים, כל הדעות שוות. לא, לא זוכר, תכף אני זכר. לא, תכף אני זכר. כל הדעות שוות. הוא אמר חוץ מדעה אחת, שכל הדעות שוות. כן. כן? ואז כששמעתי זה, אמרתי, וואלה, יש בזה משהו. כאילו, מה קורה? אתה בא נגיד עם יהדות, ואז הוא נכון, מי אמר שיהדות זה האמת? אולי אסלאם זה האמת? אולי זה זה האמת? אולי כולם זה האמת? אולי כל דבר זה האמת? מבינים שיש אמת. לא, לא, ואז הם אומרים, לא, אין אמת אחת. אומרים, אבל להגיד אין אמת אחת, זה האמת שלהם. כן. אז זה כאילו יוצא מתוך הפלונטר של הדבר הזה. על השאלה הזאת של האמת. עכשיו, כל אחד, האמת... רבי נתן, אבל מה ששאלת עכשיו... שלום, שלום. היא ניסתה להיות שקטה. כן, אבל דודי פה, זה לא... אז עכשיו את צריכה לומר חיה שאת אוהבת? נו. דולפין. דולפין, שני דולפינים. מותר עד שישי. לא, גם אתה... לא, אתה מתחת חתול בעצם, לא. פרפר. אתה דולפין. טוב, יש לי שאלה. רגע, אני רק רוצה לענות לו על נקודה. יש רונה, נכון? כן. יש ליקוטי הלכות ששואלת... אני אענה לך שנייה משהו, ואז אולי זה יתחבר, אולי זה לא. יש ליקוטי הלכות על פסח, שרבי נתן מדבר על זה, והוא אומר... סליחה שאני זה. הכל מצולם, זה בסדר. כן. אה, זה מצולם? כן, כל זה שמביאה את הידיים פה זה כאילו... למה זה וידאו פה? כן. כן. זה הולך לערוץ הידברות? לא יודע, אני מנסה עם קורת. היד שלי דיפרוץ, אם לא הפרצוף שלי קורץ. לבי... עכשיו גם הפרצוף. כן, נשמה. בואי, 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 תעזרו להרים את השאלה. לא, לא, לא צריך מה, זה מגזים. זה תרבות של חום. אני אעשה למכור את זה לאן ש... לא, לא, יש פה אורחים, היא קבוע פה, היא גרה פה ממש ברחוב, פה למטה. קבוע אנחנו נותנים לה... זה גם לאכול. איפה סלים? יש מנבוקים בקבוע. זה מפריע לך אם אני פה? לא, בינתיים את לא מפריעה בצמאל. בינתיים לא. זה נוגע לכונה, בינתיים לא. עכשיו לא, עכשיו לא. אז רגע, אני רק אענה על השאלה ששאלת, יש לרבי נתן תשובה מדהימה על זה,
הוא שאל, הוא שאל שאלה שהיא כללית, בטח שואלים דודי אותה כל שבוע במרכז, אבל זו שאלה שאומרת, מי אמר שזאת האמת? מי אמר שזאת האמת? אז יש תשובה של רבי נתן מדהימה, שאחר כך ראיתי את זה באיזשהו ספר של הרב אורי זוהר, שהוא סיפר על עצמו מה שקרה לו, וזה שרבי נתן אומר, שאם בן אדם אמיתי, מה הכוונה אמיתי? אם בן אדם אומר, אני רוצה את האמת, אני מוכן שהאמת הזאת תהיה גם לא מתאימה לי בכל מיני דברים, אבל אני באמת רוצה את האמת, מתגלה לו האמת, מתוך האמת, האמת היא עד לעצמה. זה לא דבר שכלי הגיוני, כי זה יוצא מהלופ. שנייה, הרב אורי זוהר, זכרונו לברכה, היה לו איזה סדרה של מפגשים עם רב בירושלים, קראו לו זילברמן? זילברמן נראה לי. והוא כל פעם, דיבר איתו כאילו בקטע אינטלקטואלי כזה, זה יהדות, לא יהדות, כאילו התווכחו וזה. יום אחד הוא אמר, בוא נה, אני לא מצליח לנצח אותו, הרב אורי זוהר. אני לא מצליח להביא אותי טיעונים, להראות לו שהם טועים. אבל אז הוא אמר עצמו, אני יודע מה אני אעשה, אני שחקן. אני אקרא את התנך, את התורה, את החומש, כאילו שאני בקטע שלהם, כאילו. אני לא מסכים איתם, אני נגדם. אבל אני אעשה כאילו, אני אכניס את עצמי למין מצב כזה, ששחקנים יודעים להיכנס חזק את דמויות, אני אכנס עכשיו למצב הזה שאני עכשיו כאילו מסכים איתם, ועכשיו אני אקרא את חומש בראשית, ובגלל שאני אהיה איכשהו כמוהם, אז אני יוכל להוציא משם דברים, להראות לו מה זה. הוא אומר, ואז הוא פתח חומש בראשית, הוא אומר, התחלתי לקרוא כמה שורות, והתחלתי לבכות, פשוט לבכות ולא הצלחתי לעצור. האמת עד לעצמו. אז אם בן אדם אומר, אם בן אדם הוא כאילו מנתק את הלב, ומנתק את המהות שלו, ומנסה לעשות חישובים שכליים, וזה, אז הוא יכול להוכיח כל דבר. כל הפרדוקסים הלוגיים של הפילוסופיה עובדים ככה, כל מיני, עובדים עם כל מיני אקסיומות שסותרות. אבל אם אני אומר, אני רוצה את האמת, אני לא מעניין אותי עכשיו, לא הכבוד שלי ולא מה שידעתי עד עכשיו, אני רוצה להתחיל מההתחלה. אני רוצה לגלות את האמת, מתגלה לו האמת. וזה סיפור, אתה יכול לראות את זה המון אנשים, מה? כן, מתגלה לו האמת. אותו מרצה שקורס שלם עשיתי על הדבר הזה, תודה רבה. הוא אמר את אותו משפט, הוא אמר, איך יודעים שהאמת היא האמת? כי זו האמת. אוקיי. כל הקורס זה מה שהוא אמר. ואני, אבל נראה לי אולי שואל פה שאלה יותר מהותית עבורי. ואז גבריאל יש לה, קטעתי אותה. זה לא רק, האמת, אוקיי, אז אנחנו מבינים שיש אמת. יש אמת אחת, אני אסכים. אוקיי. אנחנו אולי לא יודעים את האמת, לא יודעים מהי ההסתרה הזאת, כן? אבל כן, איך אנחנו לא נופלים אולי, או מה, האם יש איזשהם כלים, איך לא ליפול לאיזשהם הסתרות שאנחנו מעצרים לעצמנו, על עצמנו, וגם, תתרו לי להמשיג את זה, כאילו בין אנשים. אז לא נכנס לזה עכשיו, אז זה קשור לעבודה, מי שהזכיר את זה קודם, גם דיברנו על זה קודם, על הנקודה הזאת של לפנות את הדברים שמפריעים לי להיות מה שאני. כל העבודה הפנימית, או חלק גדול מהעבודה הפנימית, היא להסיר שכבות, קליפות, דמיונות, אמונות קוסביות, רבי אנחנו קוראים לזה, או סיפורים, בספר הסיפור שאנחנו עושה, סיפורים, כל מיני, בפסיכולוגיה יש איזה סכמה תרפי, ויש תרפי נרטיבית, יש כל מיני סוגים, כל מיני שיטות, שבעצם מה שהם אומרות זה שיש לנו כל מיני דפוסי מחשבה או חלקים פנימיים שמסתירים מהאור האמיתי שלנו להתגלות. וזה גם ברמה שלי ביני לבין עצמי, וגם ברמה שלי ביני לבינך לבין אדם אחר. כל הקונפליקטים שעולים, או חלק מאוד גדול ביניהם, ברמה בין אישית או בזוגיות או בזה, זה מגיע מהמקומות הלא פתורים האלה בתוכנו. ככל שבאדם עובד על המקומות שבתוכו, אז הדברים יכולים להשתנות. אז עכשיו, מה שיפה בזה, שאין פה איזה תיאוריה, כאילו אין בזה תיאוריה של הדבר הזה נכון או לא נכון, זה פשוט באדם בודק בעצמו, רואה איפה המקומות שבו הוא יוצא מה, הוא פתאום מתעצבן סתם, פתאום הוא מתנהג בצורה שרבע שעה אחרי זה הוא אומר עצמו, איך התנהגת בצורה הזאת? זה הכל חלקים שמסתירים על המקום האמיתי שלי. זה עונה גם על הגאולה. ברגע שאתה לא עושה, אתה מונע את הגאולה. אני לבד, אבל רגע, אבל חשבתי שלהפך, חשבתי שאני הייתי בטוח שהוא הכי, אתה הכי דווקא מגבה אותי. אני מגבה את כולם פה. הפעולה הפנימית, אתה חייב לעשות עבודה פנימית כדי להתחבר אולי לאור הפנימי שלך, על מנת שבסוף רגע, גם להתחבר וגם להוריד את, הרבה מאוד, להוריד את הקליפות שמסתירות מהאור הזה. זה לא רק להתחבר אליו, אלא יש לנו המון דברים שחוסמים
אותנו מלחיות את זה. אני אגיד, רגע, גברי קודם היה, סליחה שאני... כן, אני תהיתי עם הגלות כאילוי כאולה, זה משהו שלומדים הרבה בקבלה, כי אני לאחרונה לוקחת קורס במניטו, תורת מניטו, כאילו הרב יהודה ליאון אשכנזי, והוא מתאר את אותו תהליך, כאילו של... הוא גם מראה איך היסטורית, גם מצרים וחנוכה ופורים והשואה והציונות, זה אותו אירוע של כאילו גלות, הגילוי של חלקים מהעם, את הסיפור הזה, את הזעקה. רגע לפני הזעקה יש איזו טרגדיה נוראית בעם, ואז אחר כך איזושהי גאולה. וזה מעניין שהם כאילו מגיעים עם מקורות שונים ו... כן? למה? כאילו, לא, כי אם זה מהלך קבלי אז... כן, רבי יחד נדבר על הסתרה, והסתרה שבתוך סתרה, הוא בדיוק מה שהקרינו עכשיו. עוד... רגע, רצית להגיד כאילו, להראות שזה... כשאתם מדברים על אותו דבר, זה כנראה נכון? לא, שאם הם, כאילו, אם זה תולדה או משהו שלומדים בקבלה, זה תולדה של הארי או משהו כזה, אז כנראה שכל מי שלומד קבלה, לא משנה איך הוא נמצא בעולם, הוא מגיע לתובנה הזאת. יש עוד דבר ששמעתי פעם, אם כבר מדבר על זה, ש... קודם כל שהמקובלים פעמים מדברים בכלל לא בשפה שאנחנו קוראים עכשיו, הם מדברים בשפה של משלים וסיפורים. אבל הם היו אם היו נפגשים והם היו מדברים בסיפורים האלה והם היו מבינים אחד את השני. ואז שמעתי את זה שהיו גם בתוך חכמי ישראל, אני כבר לא זוכר מי זה היה, אבל היה מישהו, אחד מגדולי ישראל שהוא לא התעסק בכלל בקבלה, רק בתורת המוסר אני חושב. ואז הוא פגש מישהו שהוא מקובל, והם דיברו שניהם, והם דיברו על אותם דברים, רק בשפה אחרת, הם הגיעו הזיכוך של הנפש בנקודה הפנימית לאותו מקום. כי יש אמת, כמו שרוני אמר קודם, יש אמת. אז האמת הזאת היא מתגלה בכל מיני צורות. אבל היא יכולה להתגלות בשפות שלנו. פעם היה איזה רב קובע ששאל אותו שאלה, אז עונה היא תשובה. ואז אמרתי לו, ומה זה בקבלה? אומר לי, מה אכפת לך? שאל אותי שאלה. אני עונה לך בתשובה שאתה תוכל להבין בחיים שלך. מה זה משנה לך איזה ספירות זה ואיזה עולמות זה עכשיו? נתתי לך תשובה בשפה פשוטה. אני יכול להלביש את זה עכשיו חזרה בשורש הזה, אבל למה? כן, אז זה כאילו... טוב, שאלות, תשובות, הערות, מחשבות על מה שדיברנו היום? נוגה, מה אתה אומר? שקטה היום. כן, אני שקטה גם שתהיה. טוב מאוד, טוב מאוד, יאה. זהו, הבנתי עכשיו את הסיפור. כל הזמן צריכה... אז תחיל את... הכל בסדר, אפשר להרפות. עוד לא יודעים מה אנחנו לא יודעים. עוד לא יודעים מה אנחנו לא יודעים. אז באמת, בעזרת השם, אני אחזור, אני אקרוך את הדברים חזרה על מה שדיברנו ממש בהתחלה. בהתחלה זה אומר תקופה קדומה, עוד לפני שדודי הגיע. דיברנו על זה שבעצם רבי נתן אומר שעיקר הגלות היא גלות הדעת, עיקר הגלות היא בנפש. וכמובן גם הגאולה, יש גם גאולה פרטית של האדם וגם גאולה כללית. ופה באמת יש חיבור שכמה פעמים עלה פה בשיחה, חיבור בין העם לבין היחיד. וזה חלק מהסיפור של פסח. וזה חלק מהסיפור של מה שקורה גם היום. פתאום יש איזשהו, עם כל המורכבות שבתוך זה, אבל פתאום יש איזושהי התחה כזאת, איזשהו מקום שאומר, רגע, יש פה עם ישראל, וגם הרבה אנשים שאומרים בכלל שאני לא בעניין, אני לא קשור, אני לא זה. פתאום, אח שלי גר בניו יורק, והוא אומר לי שהאנטישמיות של זה, פתאום כולם נזכרים שהם יהודים, בתוך כל מה שקורה שם, כי אתה אומר, מה הקשר בכלל? אנחנו לא קשורים עכשיו למה שקורה בארץ ישראל, אנחנו כאילו... במקום אחר, ואז הם פתאום מתחילים, כמו שהיה כבר בתקופות אפלות אחרות, שזה כאילו אומר, אתה יכול להגיד שאתה לא, זה לא מעניין אותנו. אנחנו כאילו שליחים של הדבר הזה, של הגילוי הזה. אז המקום הזה של פסח, הוא מגלה גם את המקום של הגאולה הפרטית, של המקום של גאולת הנפש, וגם את המקום הכללי של עם ישראל, גם את המקום של היציאה הזאת מהמקום הזה שאומר, טוב, אני כבר... כן, שגם אם סיימת כבר את העבודה, אז יש פה הרבה עבודה מסביב. כן, לא יודע עליך, אני יודע על כולנו, כן? לא דווקא עליך. אבל גם זה הכל אתה. וגם אני רוצה לחזור למה ש... וגם לחזור למה שאמרנו בהתחלה, על השתי ידיים, נזכור את הדבר הזה. שביד אחת, אני מבין שיש פה תהליך. וביד שנייה... אין תהליך, זה קורה עכשיו. עכשיו. מצד אחד, עוד פסח מגיע, ועוד חג, ועוד דבר, וזה חלק מההרגל... מתי יהיה הרגע
נכון, אבל אתה צריך לעשות, בשביל זה אתה, כתוב, אולי נסתכם בזה, כתוב בחזל, חזל אומרים על מציאה, איך זה הולך? מציאה, סליחה, כתוב יגעת ומצאת תאמין, מצד שני כתוב שמציאה היא בכלל מגיעה באיזשהו שיח דעת, מציאה זה לא משהו שאתה, בעברית של, בעברית רחוב נקרא לזה, של היום, אומרים יגעת ומצאת תאמין, מה הכוונה? יגעת, ובסוף קיבלת את התוצאות שיגעת עליהן, אז תאמין, אבל המילה מצאת, זה לא יגעת והצלחת. יגעת ומצאת, המציאה מגיעה, בינם הולך ברחוב, פתאום מוצא מציאה. אז אם יגעתי, אז למה מצאתי? ואם אני מצאתי כבר, מה יגעתי? אז אחד ההסברים לזה, הפנימיות אומר, ההגיעה היא שלך בכל מקרה, והקדוש ברוך הוא נותן לך בכל מקרה. זה שני דברים שהם לא קשורים אחד לשני, אבל חזל מגלים שאם לא יגעת ומצאת, אז אל תאמין, יש איזושהי... זאת אומרת, אתה צריך לעשות ההגיעה שלך בלי קשר לתוצאה. יכול, זה יכול להיות גם הסבר, ובאמת אחד העניינים שמסבירים שההגיעה, אם כבר מדברים על, על כל מיני קליפות ועל כל מיני מונוקוסביות וכל מיני, וגם קשור למה שאמרת מדיטציה, ואם בן אדם עושה את ההגיעה הזאת, הוא בעצם מזכך את הכלי, הוא בעצם מכין את, את המקום הזה, ואז הוא מתגלה מה שתמיד היה שם. וזה, אני חוזר למה שאמרנו בהתחלה, אז ימלא שחוק פינו, שבגאולה יתגלה שכל הרצינות יתר שהייתה לנו וכל מה שעברנו, יתגלה שבעצם הכל היה פה, הקדוש ברוך הוא תמיד היה פה. הוא תמיד חיכה לנו, הוא תמיד היה איתנו. סיפור קצר אחרון, ואז נסיים, בסדר? דודי אין לו נץ, הוא יכול להפליג איזה. אז אני רבי אדם הייתי יחידי בחדר פעמים שרושם לשעות שינה. כן, ברוך השם, ברוך השם. אז... אתה חוזר צפון או...? לא, גם זה... עם הנץ היום גם לחזור להורים שזה כבר... קיצור, היה סיפור מקום המדינה, אני חושב, על בחור... שהוא גר ב... אולי סיפר לכם אותו, אם כן, אז תעניינו כזה, כאילו שלא שמעתם אף פעם. כמו שהילדים שלי תמיד כשאני מספר משהו בסודת שבת, אומרים... בסדר? בקיצור, היה איזה בחור, קומן מדיעה, אני חושב, שהיה יישובים, שהיו פורים ערבים, שהתקיפו אותם, אתה יודע, זה לא כל זה שונה מזה. ואז היה שמירה ביישובים. אז, כן. גדול. כן, אז, בדיוק. אז היה שמירה. ואז, יום אחד, בא האבא של הילד הזה, שהוא היה בן 11 נראה לי, ואמר לו, היום אתה בתורנות. הוא אומר, מה זאת אומרת אני בתורנות? אתה מחזיק את הנשק, היו להם כמו עגלות כאלה, שכאילו הקיפו את היישוב, אתה מחזיק את הנשק, ואם יבואו ערבים, אז תירה בהם. אז הוא אמר, אוקיי, אבא. ואז הוא עמד כזה, רואה את כל הלילה בלחץ, אם הוא רואה טוב, לא רואה טוב, ילד 11 מחזיק את הרובה כל הלילה וזה. בארבע וחצי בבוקר הגיעו פורים ערבים, התחילו להתקרב אליהם, הוא הסתכל עליהם, הוא הסתכל על הנשק, הוא ניסה לדרוך אותו ולכוון, פתאום הוא שמע שתי עיריות, חלק נפלו, חלק ברחו, והוא ראה את אבא שלו יוצא מאחורי אחת העגלות, והוא אומר לו, אבא, איך הגעת לפה עכשיו? הוא אומר לו, מה שאתה, הייתי פה כל הלילה. אבל נתתי לך, התחבאתי כדי שאתה תפעל את מה שאתה צריך לפעול. אז לעתיד לבוא נגלה שהקדוש ברוך הוא היה שם כל הלילה. והכל היה בעצם טוב ורגוע, אבל אנחנו היינו צריכים לעבור את התהליכים שאנחנו היינו צריכים לעבור כדי להגיע לגאולה. אז שיהיה פסח שמח וכשר, כשר ושמח, בעזרת השם. תודה לכולם שלמדנו ככה ביחד.